קיר כדי שזה לא יפריע גם אל הרכבים, יש פה רכבים שעוברים ואנחנו מתחילים. חברים, ברוכים הבאים. אני חוזר טיפה על משהו שגם אמרתי אתמול, כי זה משהו שמאוד מאוד חשוב להבנת היום שלנו. עד לפני 25 שנה, יהודים וערבים יכלו להסתובב בכל חברון. חברון היא עיר מאוד מאוד גדולה, גרים פה בערך 200 אלף ערבים, אולי קצת יותר. ולפני 25 שנה בערך, כהמשך להסכמי אוסלו, נחתם הסכם נוסף שעוסק בעיר חברון. ההסכם הזה נחתם בין ראש הממשלה דאז בנימין נתניהו לבין יאסר ערפאת, וההסכם אומר את הדבר הבא, שימו לב למפה שאני מחזיק. חברון היא עיר מאוד גדולה, על פי ההסכם, כל האזור פה שבצבע כתום, זה אזור שיהודים לא יכולים להסתובב בו. אז יהודים אזרחים לא מסתובבים בכל האזור הכתום, לא משנה פה באיזה צבע. אתם רואים שיש כאן במפה גם פס כחול דק. הפס הכחול הדק הזה, אז 3% מתוך העיר חברון, זה האזור שבו יהודים יכולים להסתובב. אני ואתם נמצאים כרגע בתוך המרחב הזה של הפס הכחול הדק, שהוא עובר פה במערת המכפלה, ממשיך לשכונת אברהם אבינו, בתדסה, ועולה לכיוון תל חברון. הפס הכחול הדק הזה, זה לא יישוב סגור. כן? למשל, ביישוב קדומים, נכון? סתם ערבי לא נכנס לתוך היישוב קדומים. הפס הכחול זה אזור שגרים בו גם יהודים, וגם ערבים. ערבי יכול עכשיו להסתובב, ללכת פה איך שהוא רוצה. אז הפס הכחול הדק זה אזור שבו יהודים יכולים להסתובב ולגור, ועל פי הסכם גם ערבים. וגם לאחר 97, ערבים נמצאים כאן, כל מה שאתם רואים כאן, כל החנויות, זה היה פשוט שוק ערבי אחד גדול, ולמעלה יש משפחות. עכשיו תשימו לב לדבר נוסף. להסכם הזה יש עוד סעיף. אתם רואים שיש כאן צבע כתום בהיר, ויש כאן צבע כתום כהה. באזור הכתום הבהיר, שנקרא H1, זה אזור שעל פי ההסכם לצהל אסור להיכנס אליו. זה אזור שהוא למעשה נמסר לשליטה ביטחונית של הרשות הפלסטינית. לעומת זאת ב-H2 השליטה הביטחונית, כן, היא של צהל. H1 למשל, אתם רואים שם האזור גבוה כזה, הוא ממצבץ גם פה, גם פה, זה חלק מ-H1, האזור הגבוה למעלה. המשמעות היא שבמשך שנים, כן, ערבים שנמצאים כאן ב-H1 יכולים לאגור תחמושת ונשק ואמצעי לחימה שונים, וצהל לא מטפל בזה. ואז פורצת האינטיפאדה, והערבים שגרים שם למעלה ב-H1 מתחילים לראות על היהודים שעוברים פה למטה. המציאות הביטחונית הולכת ומדרדרת. ספטמבר 2000. במשך הזמן הזה כל החנויות היו כאן חלק משוק פעיל. אבל כל הזמן הצבא עושה פה עוצר ועושה מעצרים, ומאוד לא היה כדאי להמשיך להחזיק את החנויות האלו. אז פשוט הערבים שהיה להם כאן חנויות, לוקחים את חפציהם והולכים למקום אחר. וככה חנות אחרי חנות ננטשת, בבתים העליונים עד היום עוד גרות משפחות, אבל כל החנויות שאתם רואים למטה, החנויות הללו נטושות. בשלב מסוים גדי אייזנקוט, שהיה פה מפקד הגזרה, הוא אומר, כל חנות שננטשה, אני מקפיא את המצב, לא יהיה אפשר להמשיך, כן, ולפעול באותה החנות. וככה כל מה שאתם רואים פה, כל החנויות כאן מסביב, זה חנויות שניטשו על ידי הבעלים הערביים שלהם. הבעלות היא עדיין בעלות ערבית, אבל אסור להם לממש אותה. יש ממש הקפאה על המצב הזה של החנויות, למעלה גרות משפחות ערביות. אז אני חוזר, עד לשנת 97, כן, יהודים יכולים להסתובב בכל נקודה בחברון, מאז הסכם חברון, היהודים מצומצמים רק באזור הכחול, יש כאן מחסומים בצדדים, המחסומים האלו ערבי יכול להיכנס ולצאת, יהודי לא, כן? היהודים מוגבלים בתוך המרחב הזה הכחול, ויש לנו הבדל בין H1 ל-H2, H1 לצבא אסור לפעול בו, H2 שליטה ביטחונית ישראלית. ומהרגע שהתחילה אינטיפאדה, הערבים שהיו פה בחנויות עוזבים מבחירה את החנויות שלהם, ואז מקפיאים את המצב, אומרים כל ערבי שעזב את החנות, לא יכול לחזור. עכשיו, עוד תוצר של האינטיפאדה, זה שבעקבות הפיגועים שהיו באינטיפאדה, החליטו לעשות כאן הגבלות על התנועה הערבית. למשל, עד לפה, ערבים יכולים ללכת. מכאן והלאה, לערבי אסור ללכת. בהמשך שוב מותר לו ללכת. יש כאן אזורים שמותר להם ללכת, אבל אסורים רכב. כלומר, ממש כל מקטע פה של רחוב, יש לו מה שנקרא חוקים אחרים. עכשיו, יש ארגון אחד שמאוד לא אוהב את היישוב היהודי, קוראים לו ארגון בצלם, והם, יש להם מפה אחרת. הם לא מראים את המפה שאני מראה, הם מראים מפה אחרת. הם לוקחים את האזור הכחול הזה, ועושים עליו מה שנקרא זום אין. והנה המפה של ארגון בצלם. אגב, לאחרונה יצאה מפה חדשה, אני כבר עדיין עם הישנה. וכל מה שאתם רואים כאן בצבע סגול,
זה בעצם השלושה אחוזים, זה האזור הכחול. אבל כיוון שהם עושים על זה זום אין, אז זה נראה שהיהודים הם מאוד דומיננטים פה בחברון. וגם תשימו לב, הם צובעים כאן בכל מיני צבעים את האזורים שבהם יש הגבלות תנועה על הערבים. הנה כאן אסור לערבי ללכת, וכאן אסור לו לנסוע עם רכב, ותראו איך הערבים מוגבלים פה, וכמה שהיהודים דומיננטים בחברון. ואז הם מצביעים על החנויות הנטושות, חנויות שננטשו בגלל פיגורים שהערבים עשו כאן באינטיפאדה, ואז הם אומרים, תראו מה הכיבוש עשה, כן? אז הנה, הנה, בצד השני, תראו איך הם כותבים, חברון הפכה להיות עיר רפאים, כן? הכל ריק ונטוש. כשלמעשה, ממש כך, וכשלמעשה מישהו עולה פה למעלה קצת, ועולה לגובה, הוא מבין שחברון היא עיר מאוד גדולה. והאזור שאנחנו מסתובבים בו הוא רק קטע קטן מחברון, ובקטע הקטן הזה רק ליהודים, רק יהודים הם מכונסים פה בפנים, אסור לנו לצאת החוצה, וההגבלות על התנועה הערבית כאן הם תוצר של הפיגועים. בסדר? וגם לא בכל פינה. ב-H2 מותר, לא? אז לא, במרחב של H2, אז הצבא הישראלי יכול להסתובב, אבל יהודים, אזרחים, מהשורה, לא מסתובבים בכל האזור שמעבר לכחול. בסדר? עכשיו רגע נעצור וניתן. עוד שנייה נמשיך. חברים, 2-3 שאלות. לא סיימנו את הסיפור. אני עוד אמשיך. מאז הסכם החברון, נעשו כאן עוד כמה שינויים. נעשו כאן עוד כמה שינויים, חברים, נעשו עוד כמה שינויים. היום הצבא נכנס ל-H1, כן, מתי שהוא רוצה, עוד מעט נספר על זה, ואני אמשיך את כל הסיפור של הסכם חברון בעוד תחנה, עוד מעט, בסדר? אז כל מי שיש לו שאלות על הסכם חברון, עוד מעט אנחנו עושים עוד תחנה בעניין. אני אעזור כאלה שצריך לעזור, כן. ביה שמה לי משפטנית, לצערה, היא קיבלה פקודות כמו נאצית, והיא הכינה מפות של נסיגות, אני אומר את זה, לא כל שם שאומר, אבל צריך להבין, שאלה, H2, אם הצבא פה מסתובב, האם לי יהודים, זה לא שטח בי, זאת אומרת, יהודים לא מסתובבים פה. אין לזה הגדרה כמו שטח חיים. לא, זה הסכם נפרד שהוא חל לכם. הוא אסור לזה. אסור לזה, בני תודעת זאת כחולה. מה לי, אחרת זה היה נקרא בי. חברים, H זה חברון, זה הסכם מיוחד. זה הסכם מיוחד רק לחברון. כמו המשקיפים המיוחדים שהיו פה והסתובבו. הם עוד מסתובבים פה. אז חברים, עוד מעט נחזור להסכם חברון. אנחנו ממשיכים עכשיו לעוד תחנה נוספת. נגיד עוד כמה דברים ונחזור להסכם חברון. שאלה שאלה טובה, המשקיפים האלה עם... כבר לא פה. טיף לא פה, לא נמצא אותה. כל 3 חודשים היה צריך לחדש את הרישיון של טיף. טיף הם משקיפים בינלאומיים שהיו אמורים לפקח על, כן, על כל מה שהיה פה, על היהודים בעיקר, אבל כביכול על כולם, אבל זה לא היה באופן שווה. וכל 3 חודשים היה צריך לחדש להם את הרישיון. סביב 2019, הממשלה מחדשת להם את הרישיון, כן, וב-2019 בערך, הם עשו כמה אירועים שהביחו אותם ונתפסו במצלמה, כמו לנקר גלגלים של חבים של יהודים, לתת סטירה לילד יהודי ודברים כאלו, ואז למעשה החליטה ממשלת ישראל לעצור, כן, את הרישיון של טיף. וכן, כן, ממש עד לפני שנה, לא, 3 שנים הם כבר לא פה, מאזור 2019, טיף לא פה, יש פה הרבה ארגונים אחרים שהם פעילים פה, אבל לא. זה חוצפה של ממשלת ישראל. מה זה? צריך לעשות הפגנה. הם בשביל לגור פה. עברו. חברים, אנחנו עוצרים לרגע שוב, לפני שניכנס לשכונה, ואני אגיד עוד כמה דברים על הסכם חברון, אז רק חשוב לי להסביר עוד דבר נוסף, כדי לעשות לנו עוד איזשהו סדר. אז תשימו לב למפה שאני מחזיק, וכבר נסביר. אופה, להחזיק אותה בכיוון הנכון. כשאנחנו מדברים על חברון של דוד המלך, או לפני כן עוד על חברון של עפרון החיתי, וחברון של בית ראשון, ובית שני וכן הלאה, זה לא נמצא פה. חברון הקדומה נמצאת על גבעה שנמצאת בכיוון ההוא, כן? במקום שקוראים לו תל חברון, ואתמול עשינו שם סיור מעמיק וחם. שם הייתה חברון הקדומה. פה אנחנו נמצאים באזור יותר נמוך, בעמק, זה נקרא עמק חברון. כשיעקב אבינו שולח את יוסף לראות בשלום אחיו, כתוב וישלחהו מעמק חברון. אז אנחנו נמצאים בעמק חברון וכאן לא היה יישוב. לימים, ככל הנראה בתקופה המוסלמית, המוסלמים מתחילים להוריד את העיר מההר למעלה אל העמק למטה. למה?
כי לאורך התקופה המוסלמית אפשר להצביע על כמה שעות משבר, וכשיש שעת משבר צריך לעבור למקום עם ביטחון. מערת המכפלה זה מקום קדוש, מערת המכפלה זה מקום שתמיד יש בו עולי רגל, פעילות כלכלית, ולכן אם אתה רוצה ביטחון, תלך לגור ליד מערת המכפלה. וכך לאורך התקופה המוסלמית, העיר מתחילה לרדת מההר למעלה אל העמק למטה. היה חסר להם מים, אז מה הם עשו? הם מתחו אמות מים ממערב אלינו, שהגיעו עד לאזור מערת המכפלה, לאורך אמת המים עבר רחוב מרכזי, שוק, ולצד השוק עם הזמן הלכו ונבנו שכונות. וכך הלכה והתפתחה כאן בעמק העיר העתיקה. לכן אנחנו מבדילים בין העיר הקדומה, שנמצאת למעלה בהר, חברון של אפרון ושל דוד ושל בית ראשון, לבין חברון העתיקה שנמצאת כאן למטה בעמק. עכשיו, תשימו לב, יש מקבט של מעיינות כמו עין שרה, כן, ועוד מעיינות נוספים שנמצאים ממערב, עין ערב למשל, כן, שמבילים את המים לכאן. ה-PEF עשו ממש סקר סביב אותם עמות, וגם דוד עמית, ואפילו דוד עמית אפשר לראות בפרסום שלו ממש צילומים של, כן, אותם שרידים, כן, מעמות המים. אז שימו לב כאן בצבע אדום, במפה שאני מחזיק, אתם יכולים לראות את מבנה מערת המכפלה. בצבע כחול אתם יכולים לראות את הקו של עמת המים, פחות או יותר, ולאורך קו עמת המים גם עבר השוק. ולאורך הקו הזה הלכה והתפתחה העיר העתיקה, כן, מכיוון מזרח לכיוון מערב. כל החום שאתם רואים כאן זה התחיל בתקופה המוסלמית הקדומה, עיקר הבנייה בתקופה הממלוקית, כן, ולמעשה 12 שכונות ממלוקיות נבנות כאן לאורך אותה עמת מים. אם אתם חדי הבחנה אתם תראו שקצת צבעתי פה בחום בהיר, אז אפשר לראות את אותן שכונות. כל שכונה יש את האופי שלה, את החמולה שגרה בה, ולאחר גירוש ספרד לא יהיו פה רק חמולות ערביות, אלא יהיה פה גם חמולה אחת שהיא החמולה של היהודים. יהודים יחזרו לכאן והקימו את מה שהיום אנחנו קוראים שכונת אברהם אבינו, הרובע היהודי של חברון. אז עד מהמאה ה-16. לא הירודיאנית, זו אמה מוסלמית קדומה. אז עד לתקופה המוסלמית הקדומה, העיר למעלה בהר, לאורך התקופה המוסלמית הקדומה, העיר יורדת ליד מערת המכפלה, אמות מים נמתחות מהמעיינות שבמערב אל מערת המכפלה, לאורך אמת המים רחוב, שוק, וסביב השוק שכונות, שכונות ערביות. החל מהמאה ה-16 יש פה גם את השכונה היהודית, כן, הרובע היהודי של חברון. 1540, איפה שאנחנו? 1540 נוסד הרובע היהודי של חברון, שנת שין. נדבר על זה עוד מעט. אמות המים הן סגורות, זה עם חוליות? זה אמות מים שעברו בצינור חרס, צינור חרס. בתוך צינור חרס יש ממש תמונות של דוד עמית. חברים, יש כאן מעבר של רכב, אז רק תנו לו לעבור. ואני ממשיך, אני ממשיך. יש שרידים שרואים אותם? אז היום אנחנו כבר לא מטיילים באזור הזה, אנחנו לא רואים, אבל דוד עמית בשנות ה-80 תיאר אותם. בתוך הקסבה לא רואים. חברים, אני ממשיך. למעלה בהר זה תל רומדה. חברים, אז גם בשלב מסוים יוצאים מהחומות ומתיישבים גם בשכונות חיצוניות לרובע היהודי. בסדר? נזכיר את זה גם. אז בשנות ה-80 היה התיעוד האחרון של קטעים מעמת המים, ומאז שנות ה-80 לא נעשה מחקר בנושא, במיוחד בעקבות שנות ה-90, כשכבר אנחנו מוגבלים בתנועה שלנו. עכשיו, צריך להבין, הפס הכתום, יפה, אז רגע, כבר אני אזכיר את הפס הכתום, רק לפני כן אני אקדים ואומר, לחברון אין חומה. כל שכונה בחברון הייתה שכונה, שאתם מכירים את המושג הזה של שכונות חצר, נכון? שכונה שבלב שלה יש בדרך כלל את המסגד, ואם זה אצל בלב יש את הבית כנסת, מסביב הבתים. החומות החיצוניות, הקירות החיצוניים של הבתים מאוד מאוד עבים, מהווים מעין חומה בפני עצמה, וככה כל שכונה ושכונה יש לה את הבתים שלה, החומה שלה, הן צמודות אחת לשנייה ויוצרות מרחב צפוף מאוד שמרכיב את העיר העתיקה. היום אנחנו נוהגים לכנות את העיר העתיקה, לא רק פה, אלא גם בהרבה מקומות נוספים, קסבה. קסבה זה מושג שנמצא במקומות שונים, בהקשרים שונים. בצפון אפריקה קסבה זה המצודה ששומרת על העיר. אצל יהודים פה לפני 200 שנה, הייתם שואלים אותם מה זה קסבה, הם היו אומרים זה רחוב השוק. היום מקובל שקסבה זה כל המרחב הצפוף של העיר העתיקה. לאריק קליין, הוא עשה איזה בדיקה באיזה מילון אוקספורד כלשהו, והוא טוען שקסבה מגיעה אולי מהמילה עשב. כשאתה מסתכל על הקסבה ממעוף הציפור, זה נראה לך כמו מחצלת של עשבים שדחופים אחד בשני. אז מגיע. קנים, כן. קנים, שזה מזכיר עשב. נכון. בכל אופן, אז זה לגבי המרחב של העיר העתיקה.
אנחנו הולכים להיכנס אל תוך שכונת אברהם אבינו, החמולה של הרובע היהודי. לפני שניכנס לשם, אז אני רק אומר שבתקופה העות'מאנית, הבתים הממלוקים הולכים ומוגבהים ומוגבהים, לפעמים ל6-7 קומות. אתם רואים כאן? הרבה פעמים קומות. אנשים מפחדים מה שאני... לפני שניכנס לרובע היהודי, אנחנו נעצור בשתי תחנות. האחת לא כל כך נעצור בה, נצביע על זה רק עכשיו. אנחנו רואים כאן שער כזה מרשים ויפה. זה שער לחאן ממלוקי, שהיה ממש פה. מצד ימין, כשנעבור, תסתכלו ימינה, יש כתובת למעלה שהיא לא מפוענחת. כן, זה ממש הייתה הכניסה אל החאן. לאחר ש... לא, קשה פשוט לקרוא את האותיות. לאחר שנחצה את הכתובת ואת השער, תסתכלו מצד ימין, יש שם כל מיני מבנים של החאן. מי שילך ככה, יצמד לאזור השמאלי, יוכל לראות את הערובות של המאפייה של החאן וכל מיני דברים כאלה. אנחנו נעבור מתחת למבנה השני שם, שם בית הלב... זה היה משרדים של הוואקף בעבר, ואז ניכנס לשכונת אברהם אבינו. אז אנחנו נכנסים עכשיו לתוך מתחם של חאן ממלוקי. כמה שאלות ונכנסים. תעלת המיקוז שדיברת. זה טיולים אחרים. לא, אני אגיד לך מה קורה. עשינו להם הרבה סיורים בנושא של מים. אז כולם אוהבים ממים. כולם מומחים ונדבקים לזה. תעלת הניקוז שאוריה דיבר עליה אתמול. כן, אז יש תעלות של ניקוז, שהאם מה הזאת היא בציר של מזרח מערב, יש כאן הרבה מאוד תעלות ניקוז בציר של צפון דרום. אחת מהן, כן, יש כאן הרבה מאוד תעלות של צפון דרום, ונראה עוד תעלה שהיא מקבילה. לקו הזה, אני אראה לכם אותה פה ליד שכונת אברהם אבינו. מי פחדו? לא פעיל, לא פעיל. מי הבחיר לך בתקופה הממלוקית? זה היה פעיל? שודדי דרכים, לא איזה... הממלוק לא שודקו מספיק חזק. כן, כן, אפשר לומר במידה מסוימת שארץ ישראל בתקופה הממלוקית היא לא המוקד, המוקד הוא במצרים, נכון? וארץ ישראל היא רק אזור מעבר בין מצרים לבין דמשק. חברים, אנחנו עוברים מתחת לכתובת של החאן הממלוקי. זה גם ממלוקי לחלוטין. ממלוקי. מה זה? היא הייתה פעילה. אז אנחנו יודעים עד איפשהו בתקופה העות'מאנית, ואז הלך ודח, מה שנקרא. איפה המעיינות היום? המעיינות נמצאים בתוך האזור הצפוני והמערבי של חברון, ואין לנו יותר מדי מידע על מה קורה איתם היום. אחד מהם נמצא ליד הפוליטכניקום למשל. יכול להיות ששואבים אותם? לא, לא נראה לי שעושים שם. שימו לב לחאן מימין, תראו את הערובה של המאפייה של החאן. אנחנו עוברים מתחת למשרדי הוואקף. מה זה כאן? חאן ממלוקי. כן, בחלק השני של... אנחנו ממש ניכנס לתוך עניין ונעמיק בעניין. את המפה. יש לנו ככה שני שטחים מרכזיים, נכון? יש לנו את האזור של H2 ויש לנו את האזור של H1. ב-H1 לצבא אסור להיכנס, וב-H2 הצבא פעיל ואחראי מבחינה ביטחונית. והזכרנו שבעקבות זה שהצבא לא נכנס ל-H1, האזור הגבוה שאתם רואים כאן, שכונת הבוסננה, זה חלק מ-H1, אז הערבים שהיו שם יכלו להתחמש, וברגע שפורצת האינטיפאדה בשנת 2000, הערבים שגרים שם למעלה מתחילים לראות על היהודים שעוברים ברחוב, או אפילו גרים פה בשכונת אברהם אבינו. והיריות האלו היו מאוד מאוד בעייתיות כמובן מבחינה ביטחונית, והעניין הוא שהצבא באותם ימים מקבל הוראות מהממשלה שלנהוג ביד רכה כנגד היריות האלו. מה זאת אומרת? אז למשל, הצבא רצה לשים פה ממש מחסום בטון גדול, מעין קיר בטון, שיהווה חומה, ויגן מפני היריות. אז התושבים פה בשכונה אמרו, מה זה? זה לא צריך להיות הפתרון. הפתרון זה לא להתמגן בחומה, הפתרון זה לחסל את מי שיורה עליך. אז אפילו המשפחות פה אמרו, אתם תשימו כאן חומה, לא יהיה לנו איפה לייבש את הכביסה, זה יסתיר לנו את זה. אז הצבא הסכים לתרום מכונות כביסה לכל משפחה, רק שיבנו את החומה. וקיצור, בשלב מסוים, המשפחות שמות כאן פשוט שקי חול בחלונות. הצבא מעמיד חיילים למעלה,
וכל פעם שיש ירי, במקום לראות על המחבלים, החיילים פשוט יורים על שטחים פתוחים. זה המצב שהיה. ואולי המצב הכי קשה והכי מורכב היה באירוע שמתרחש בבית בניסן בשנת 2001. מגיע לכאן בחור בשם איציק פס, ביחד עם אשתו אוריה. יש להם בת בשם שלהבת, בת 10 חודשים. ההורים של אוריה גרים כאן בשכונה, איציק גר קצת בהמשך, והם מגיעים לבקר את ההורים של אוריה. הם מגיעים פחות או יותר לנקודה הזאת. איציק עוצר כדי לדבר עם חבר בשם אליהו ליבמן, נזכיר אותו בהמשך. ותוך כדי שהם מדברים, איציק מרגיש הדף ברגל. הוא מבין שירו עליו. אשתו באה לקחת את התינוקת, שלהבת, בת 10 חודשים מהעגלה. הם רצו להתחבא שם. אבל אז כשהיא מרימה את שלהבת, היא מבינה ששלהבת, בת 10 חודשים, כבר לא בחיים. הכדור שפגע ברגל של איציק המשיך אל הראש של המצח של שלהבת. והדבר הזה למעשה הרג את אותה התינוקת. את איציק מפנים לבית החולים, ואז החברים שלו מציעים לו הצעה. אומרים לו, תשמע, אנחנו לא יכולים להמשיך עם היריות האלו מאבו סנינה. בוא נכריז שלא קוברים את שלהבת עד שהצבא לא כובש מחדש את אבו סנינה. מתייעצים עם הרב דוב ליאור, הוא נותן את אישורו לעניין, ההכרזה יוצאת אל הפועל, והדבר הזה מעורר הרבה מאוד עניין בציבור. ראש עיריית ניו יורק שם על השולחן שלו את התמונה של שלהבת הירויה. עושים כאן מעין אוהל כזה שמגיעים אליו נוער מכל הארץ, ופתאום הנוער פולש בעצמו לאבו סנינה, אז הצבא רודף אחריו בפנים, פתאום הצבא באבו סנינה. אז זה סיפורים שלמים. ולמעשה, בשלב מסוים כבר מתקרב חג פסח, אז קוברים את שלהבת, והסיפור הזה לא עזר, הצבא לא כבש את אבו סנינה. כן, היא קבורה בבית העלמין היהודי העתיק למעלה. מי ששינה פה את העניינים, היה עוד דמות שנזכיר בהמשך היום, וזה מח"ט חברון, דרור ויינברג. כשדרור נכנס כאן לגזרה, הוא אומר, מה זה הדבר הזה שיהודים פה מתמגנים בסקי חול מפני העיריות של אבו סנינה? זה צריך להיות הפוך, כן? שהמחבלים יתמגנו בסקי חול מפנינו. והוא דוחף את קובעי המדיניות לבוא ולומר, אם הם לא מכבדים את ההסכם, אז גם אנחנו לא מכבדים את ההסכם. והוא מתחיל לעשות בפנים חיפושי אמל"ח ומעצרים ויוצר הרתעה, והיום המצב כאן בחברון הוא שונה לחלוטין. למשל, עד לימים של דרור, החיילים שהיו נמצאים כאן בעמדות, הנה פה הייתה עמדה, אחר כך העבירו אותם, היו נמצאים עם קסדות. ודרור אמר, מה פתאום? פה בחברון אנחנו בעלי הבית, אנחנו הולכים עם קומטות, לא עם קסדות. כן? והוא ממש משנה כאן את כל התפיסה. מאוחר יותר, דרור... לא, הערבים נשארו לגור, אבל הצבא עכשיו פעיל, ומאז ימיו של דרור, הצבא נכנס לכאן מתי שהוא רוצה, ולא רק זה, יש כאן מוצב, אתם רואים שיש מוצב צבאי למעלה, אבל המוצב הזה קוראים מוצב נגב, הוא נמצא בדרום, והיום הצבא נכנס ל-H1, והדבר הזה היה גם השראה למה שיקרה מהר, מהר מאוד אחר כך, מבצע חומת מגן, כן? ולמעשה, עכשיו גם הצבא, 2003, חומת מגן, על הערבים היום בתוך הפס הכחול הצער יכולים ללכת עם הגבלות מסוימות, וחלק גדול מהחנויות שראינו כאן לאורך הרחוב אלו חנויות בבעלות ערבית אבל נטושות, אסור לממש את הבעלות הזאת. בחלק השני של היום נדבר על איזה מאמצים אנחנו עושים כדי לנסות ולקנות חנויות כאלו, כן, וליישב בהם יהודים. זה צריך מאמץ מאוד גדול, כי ערבי כאן מחברון לא סתם ככה ימכור את החנות שלו ליהודי אם הוא רוצה להישאר, כן, חי או לא בעבודות פרך מאסר עולם בייסורים. אז עד כאן, קצת על הסכם חברון וקצת סדר איפה ערבים, איפה יהודים ואיפה זה עובד. ערבים באזור אינשטיין התדלדלה מאז יש שם חיבור? בוודאי שהאוכלוסייה התדלדלה. באופן כללי, המרחב הזה, זה המרחב העתיק הישן של חברון, וחברון עצמה, בעצם חברון החדשה, מה שנקרא, היא יותר לכיוון צפונה ומערב, שם יש קניונים ויש בתי חולים ויש, קיצור, עיר מפותחת מאוד, ושם למעשה מרכז החיים. האזור הזה נותרו בו או אנשים דלי אמצעים, או
יש כאן עמותה שקוראים לה ה-HRC, אנחנו נראה מדי פעם שלטים שלה, והיא מממנת כאן מגורים למשפחות. היא ממש משפצת פה בתים עתיקים, ומביאה לפה אפילו משפחות מחוץ לעיר, לפעמים משכם ומג'נין, משפחות ערביות. הם כתבו באתר שלהם, שהמטרה שלהם זה סוג של ליצור טבעת חנק על היישוב היהודי בחברון. ולכן הם מתלבשים על האזור של העיר העתיקה. אני אגיד עוד משהו, הם לא רק משלמים למשפחות, הם משפצים פה בתים. אנחנו נעבור ונראה הרבה פעמים את הסימן הזה של ה-HRC, זה מאוד נפוץ כאן בחברון, ה-HRC, ולמעשה הם שיפצו כאן איזה 900 דירות, הביאו לכאן כמות של איזה 4,000 איש, כן? המטרה, כך הם כותבים באתר, זה ליצור מעין טבעת חנק על העיר חברון. מה הייתה השאלה? יש היום 800 משפחות, 800 אנשים, כן, לא, 100 משפחות ביישוב, 800 אנשים, שזה כולל גם את המשפחות היהודיות וגם את ישיבת שווה חברון. אנחנו נדבר על זה כשנהיה בבית הדסה. אתה מדבר על אחר כך, הנושא של הוועד המקומי, אתה לא בטוח שאתה... מה, על העמותה והמנהלה וכל, כן. נדבר על זה, נדבר על זה בטח. יש פה ועד מקומי, כן, אז זה לא עכשיו. אז נדבר על זה, נדבר על זה. לא שייך למועצה האזורית. כן, נדבר, כן, נדבר על זה בעד. כן, נדבר על זה בבית הדסה. כמה חיילים יש פה? אז יש פה ככה, יש פה קודם כל כוח של מג"ב, ויש פה בנוסף לפלוגת, יש פה כוח של מג"ב שהוא אחראי על המערה, ובנוסף לזה יש את גדוד העיר, כן? גדוד שלם שהוא אחראי על העיר חברון, יש להם כמה בסיסים, פה יושבת פלוגה במוצב נגב, יש עוד פלוגה בתל רומדה, יש פה בסיס מתקנים, המפגד יושב בין קיית ארבע לחברון, יש פה גדוד העיר, גדוד שלם, שמאבטח עליהם, ויש גם בצ'אליס, נכון? בהחלט. חבר'ה, כמה טילי יריחו יש לנו וכמה... חברים. יש דברים שלא מדברים עליהם. אין חשוב להנליט. זה מגיע לאור. אז נדבר היום, נכון, אבל יש לנו היום כמה פרויקטים של בנייה בתוך היישוב, ונדבר על זה. נכון, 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 נכון. נכון. חברים, אנחנו נכנסים עכשיו לתוך הרובע היהודי והולכים לדבר על תקופות עתיקות עתיקות. תגידי, איפה שהמוצב שם למעלה? הדרום זה לא היה ה-DCO? רגע, רגע, כן? ה-DCO זה לא היה שם למעלה? מה? DCO. לא, היה שם שני... אתה חושב שהיו פטרולים משותפים? כן, אז הפטרולים האלו, האם הם עברו שם או לא, אני לא יודע. אבל לא היה שם מוצב, כי לבני המוצב... לא, היה פילבוקס, היה פילבוקס לפני כן. חברים, אנחנו עוברים ליד האנדרטה לזכרה של שלהבת ונכנסים עוד שם. לא כולם הצדקה. אנחנו דיברנו עד עכשיו על הסכם חברון, עשינו קצת סדר, ועכשיו אנחנו צוללים אחורה, כן, לתקופות הרבה יותר קדומות. אז הזכרנו שחברון הקדומה, כן, נמצאת למעלה בהר, מאוחר יותר, העיר בתקופה המוסלמית יורדת לכאן אל העמק, והיו פה יהודים אגב במשך התקופות, אבל לא קהילה גדולה ומבוססת, היו כמובן כל הזמן ביקורים ועולי רגל, הקהילה של חברון נוסדת בשנת 1540. אז ניתן לזה איזושהי הקדמה קצרה. אתם יודעים שהאימפריה העות'מאנית מאוד שמחה לקבל את מגורשי ספרד, ומגורשי ספרד לאורך המאה ה... חכמים הגדולים שהיו בצפת, נכון, הארי הקדוש ורבי יוסף קארו ורבי משה קורדוברו, נכון, ורבי שלמה אלקבץ וכן הלאה וכן הלאה. צפת תהיה גם למרכז כלכלי חשוב, נכון? אנחנו מכירים את כל תעשיית הצמר, נכון? שקשורה לצפת. ובין היתר, אל אותם מרכזים של מגורשי ספרד, לעתים גם יבואו כל מיני אשכנזים שיצטרפו לחגיגה, ולעתים הם גם יקבלו את שם המשפחה אשכנזי. והסיפור שלנו קשור ליהודי בשם רבי מלכיאל אשכנזי. ככל הנראה, הוא מגיע מאיטליה במקור, הוא מגיע לצפת, ובצפת הוא מתחבר עם היישוב, ובשלב מסוים הוא רוכש כאן אדמות בחברון.
את האדמות האלה הוא קנה מיהודים קראים שהתגוררו כאן. היו כאן קהילה של יהודים קראים. אתמול, מי שהסתובב איתי למעלה בתל, אז הצבענו על החלקה הקראית בבית העלמין העתיק, ורבי מלכיאל אשכנזי, ככה כתוב אצל החידה ואצל יוסף שוורץ, בשנת 1540 הוא רוכש פה שטח מאת הקראים ומייסד כאן את הרובע היהודי של חברון. באותו זמן, עם השנים, צפת תלך ותשקע, תלמידי החכמים שהיו בצפת ילכו ופשוט יעלו השמיימה, גם האימפריה העותמנית הולכת ומתנוונת וצפת הולכת וקורסת, הרבה מאוד מיהודי צפת יעברו לירושלים. אבל הייתה גם קבוצה מצפת שהגיעה לכאן לחברון. חברון נחשבה למקום בריא יותר, מעיינות ומים יותר נקיים, פחות צפוף, ובעיקר רחוק מהפוליטיקות של ירושלים. אתם מכירים בטח את הפוליטיקות שבין ירושלים לצפת במאה ה-16, חברון היא קצת בצד. רבי מלכיאל אשכנזי יקבל את פניהם של אותה החבורה מצפת, וכך הולכת ונבנית כאן אותה קהילה. על רבי מלכיאל אשכנזי עצמו אין לנו הרבה מאוד מידע. אנחנו יודעים שהיה לו אח ואחות ממצרים, הם כנראה עזרו לו לממן את הרכישה הזו. הוא כנראה היה גם מקושר לשלה הקדוש ולרבי חיים ויטל. אפשר גם לומר עליו שהוא ערך הרבה מאוד ימים, אומרים שהוא הגיע לגיל 100. והדבר הכי חשוב על רבי מלכיאל אשכנזי, וזה מאוד מאוד חשוב, תראו, אשכנזים, היה להם כבר הרבה שנים לפני כן היתר הלכתי לטבול במקווה עם מים מחוממים. ספרדים לא היו צריכים. כשהספרדים מגיעים לחברון, כן, העיר הגבוהה בארץ ישראל, קר, מה נעשה? ורבי מלכיאל אשכנזי פוסק כאן שאפשר לטבול במקווה מחומם. וכל ספר היום, ספר הלכתי, אפילו תפתחו הרב עובדיה, שעוסק בדיון של טבילה של ספרדים במקווה מחומם, מצטט את המקור הקדום ביותר, הלא הוא רבי מלכיאל אשכנזי, כאן מחברון. אז מדובר גם על תלמיד חכם, ולצידו הצטרפו פה עוד רבים וטובים מצפת, למשל רבי שלמה עדני. כל מי שלומד היום ספר משנה, נכון? פותחים ספר משנה, רואים בצד אחד רבי עובדה מברטנורה, בצד שני תוספות יום טוב, למטה יש פירוש בשם המלאכת שלמה. רבי שלמה עדני, כאן בחברון, כותב חיבור על המשנה. אתמול צפינו על בית העלמין העתיק, אז אפשר לומר שאותו רבי שלמה עדני הוא קבור שם, אבל עד לפני 30 שנה לא הייתה מצבה על הקבר שלו. לפני 30 שנה הגיע אדם אלמוני באמצע הלילה, יצק מצבה בבית העלמין, וכתב, אני שלמה, נצטוויתי בחלום להקים מצבה לרבי שלמה עדני עליו השלום. ועד היום אין לנו מושג מי זה השלמה הזה ומה זה החלום שהיה לו. אז רבי שלמה עדני נמצא פה ופועל במאה ה-17. רבי אברהם אזולאי, סבא רבא של החידה, שכתב ספרי יסוד בתורת הקבלה, אורח חמה, זרעי חמה, חסד לאברהם, כן? אגב, באחת המגפות שהיו פה הוא עובר אחר כך לעזה, אז קצת לאחרונה התחילו להזכיר שוב את השם שלו בתור אחד מהרבנים החשובים שפעלו בעזה. רבי אברהם אזולאי, כן? פעיל פה במאה ה-17, ועוד תלמידי חכמים נוספים. הקהילה שהייתה כאן ספגה גם לא מעט משברים וקשיים. ב-1619 הייתה פה מגפה. היישוב פה נקלע לחוב מאוד גדול בעקבות איזה גזרה. לא תמיד השליטים המקומיים הסתדרו פה עם הקהילה היהודית. והקשיים האלו הולידו גם לא מעט אגדות וסיפורי חברון. אז למשל, בספר חברון יש מקבץ של כמה וכמה מהאגדות האלו. אולי האגדה הכי מפורסמת היא האגדה על בית כנסת אברהם אבינו. הבית כנסת שהיה פה בלב השכונה, האגדה מספרת שבעקבות אותה מגפה של 1619, מגיעים ביום הכיפורים יהודים להתפלל בבית הכנסת, וכמובן שחסר עשירי למניין, כי הייתה מגפה ואנשים חולים או מתים, ועוד רגע השמש שוקעת ואין עשירי ומה עושים? ואז רגע לפני שהשמש נעלמת מבין הערים, נכנס אל בית הכנסת יהודי, גבה קומה, זקן ארוך, לבוש אדור, ואומר, באתי להתפלל איתכם. התפילה עוברת בצורה מרוממת, ובמוצאי הצום, היהודים עושים ביניהם הגרלה. מי יזכה לארח את אותו יהודי שהשלים להם עניין? לסעודה של שבירת הצום. ואז הגבאי של בית הכנסת יוצא בהגרלה, לוקח את היהודי הזה יד ביד, מסתובב אותו כאן בין הסמטאות, ועוד מעט גם אנחנו נסתובב, ואז הוא פותח את הדלת להכניס אותו הבית, קולט שהיהודי נעלם. אחרת זה לא היה סיפור טוב, נכון? ובסוף הוא חולם חלום, ובחלום הוא רואה את אותו יהודי, גבה קומה, עם הזקן ארוך והלבוש האדור. והיהודי הזה אומר לו, ראיתי כמה היה חשוב לכם להתפלל במניין ליד קברי האבות, שלא יכולתי שלא להצטרף אליכם.
אני אברהם העברי. אז בית הכנסת נקרא אברהם אבינו, והם השכונה נקראת אברהם אבינו, ויש מלא מלא אגדות כאלו. למשל, ב-1630 הייתה פה גם איזשהו, היה פה אירוע לא פשוט, שגם יצר איזושהי אגדה. אגב, האגדות האלו הן לא אגדות מודרניות. הסיפור הזה על אברהם אבינו מופיע בספר משנת 1648, כן? זה 30 שנה אחרי, כן, אותה מגפה. עוד סיפור, למשל, מופיע בספר חברון, אחת מהאגדות, שיום אחד השליט המקומי ריכז את מנהיגי הקהילה היהודית, אמר להם, או שאתם משלמים לי תוך 3 ימים 50,000 גוש, או שאת חלקכם אני מוסר כעבדים וחלקכם אני שורף באש. הקהילה נבהלה, גזרה 3 ימים של צום, מתפללים בתוך בית הכנסת, מה עושים, מה יהיה. מספר את האגדה שבאמצע הלילה הפך מתעורר משנתו ורואה 3 אנשים ניצבים עליו. הם אומרים לו, אתה גזרת על היהודים 50,000 גוש, עכשיו אתה תביא לנו 50,000 גוש. והוא מהר הולך אל אני יודע, זה מגירה, מתחיל לספור מטבעות, חסר לו המניין, חסר לו התשלום של ה-50,000. הוא לוקח את השרשרת של אשתו, בספר חברון כתוב הרביד של אשתו. לוקח את הרביד של אשתו, מכניס לתוך השק, נותן ל3 אנשים. עוברים ה3 ימים, פה כולם בלחץ, ואז בשער, ואני לא סתם מספר את הסיפור, כי עוד מעט נלך לשער, בשער שומעים דפיקות. האנשים של השליט, של הפכה, באו לאסוף את הכסף. אז השמש יוצא מבית הכנסת, הולך אל השער, עוד מעט גם אנחנו נלך, ואז הוא ניגש לשער, הוא רואה איזה חלון קטנטן למטה, וליד החלון הוא רואה שמישהו הכניס סק מלא בכסף. אז הוא לוקח את הסק ומסופרים את המטבעות, מגיעים לסכום, מוסרים את הסק הזה לאנשים של הפכה, ואחר כך כשזה מגיע לפכה והוא פותח את הסק, אז מה הוא רואה בפנים? את הרביד, את השרשרת של אשתו. ואז הוא אומר, הנה לא ינום ולא ישן, שאומר, עכשיו יש 10 סיפורים כאלו, ובכל הסיפורים, המוטיב החוזר, הוא שאיכשהו יש איזושהי צרה, ואז מגיע או 3 אנשים, שאתם יכולים להבין לבד, נכון? אברהם, יצחק ויעקב, או אברהם אבינו, ומושיע את הקהילה. כלומר, הקהילה פה חיה, הסיפורים האלה אפשר ללמוד מהם 2 דברים. האחד, שהקהילה הזאת סופגת הרבה מאוד צרות. ושתיים, זה שהקהילה פה חיה בתודעה. שכשאנחנו, למרות הצרות האלו, נמצאים כאן, אנחנו פה סוג של מעוררים את האבות לתחייה, מחדשים כאן את המקום מחדש. כן? אגב, זה מעניין שגם אצל חז"ל, האבות לא נקראים מתים, האבות נקראים ישנים, נכון? ישני חברון. ואנחנו, במעשים שלנו, בשיבה שלנו לכאן, אנחנו מעוררים אותם לתחייה. אגב, הצרות האלו המשיכו והמשיכו, ובספר חברון יש ממש את כל מגפה וכל פגע רע בזמנו ובעיתו. והדבר הזה קוראים לאנשים גם לצפות למשהו שיגאל אותם מהצרות האלו. ולכן בשנות ה-60 של המאה ה-17, כשמגיע לכאן שבתאי צבי, הרבה מאוד מיהודי חברון נוהרים אחרי שבתאי צבי. וכמובן אחרי שהוא יתאסלם, חלקם גם עוד יותר יאמינו בו, ובסוף זה יכניס אותם למשבר מאוד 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 גדול. לאורך המאה ה-18 נפגוש פה גם יהודים אשכנזים שמתחילים לגור כאן, אחד מהם זה רבי גרשון מקיטוב, אולי חלקכם מכירים את הסיפורים של רבי גרשון מקיטו ואור החיים הקדוש, לא ניכנס לזה עכשיו. ועוד מעט נלך לעוד איזושהי נקודה, ושם נרחיב עוד ועוד, כן, על הקהילה היהודית שהייתה פה. לפני שאנחנו הולכים, אני רק רוצה להתייחס למשהו קטן, והוא קשור למבנה הפיזי של הרובע היהודי. עד לפני כמה שנים ספורות, לא ידענו כל כך איך הרובע היהודי נשאר במקור. הירדנים פה הרסו. הם השאירו שם קצת אזור, פה, גם פה מאחורה, זה קצת אזור שנשאר. גם הקירות שקרובים אל השוק, אל הרחוב, כן, רחוב השוק שנמצא פה מאחורה, גם זה נשאר. אבל אין לנו הרבה מאוד תיאורים. יש 3 ספרים שיש בהם תיאורים של הרובע היהודי בחברון. אחד זה הספר של מנשה מני, נכד של הרב מני, שכתב ספר חברון וגיבוריה, ויש שם קצת תיאורים של הרובע היהודי. יש עוד ספר, זה ספר נחמד, ספר שירים של יהודי בשם עובדיה קמחי, שחיבר הרבה מאוד שירים על חברון. ובחלק מהשירים הוא ממש מתאר את הרובע היהודי. עכשיו, מי שהיה איתי אתמול בבית רומנו, אז נכנסנו לבית הכנסת האיסטנבולי, נכון? בית הכנסת עם הויטראז'ים האלה היפים. איך שחזרו את בית הכנסת שם? גם חיפשו עוד בתי כנסת איסטנבולים אחרים, אבל גם לקחו שיר של עובדיה קמחי, ובעזרת השיר, כן, ניסו להבין איך בית הכנסת היה נראה. אז יש את הספר של מנשה מני, יש ספר שירים, ויש גם את ספר חברון. ספר חברון זה ספר שחיבר דוד אביסר. דוד אביסר התחיל לכתוב אותו. הוא היה מורה כאן בחברון. הוא היה מאוד פעיל להשיב את היישוב היהודי לחברון אחרי מאורעות תרפ"ט. והוא התחיל לרכז הרבה מאוד מסמכים ועדויות, גם על הרובע היהודי וגם על חברון בכלל. הוא נפטר,
ואחיין שלו, עודד אביסר, הוציא את הספר. אחיין שלו. אחיין שלו, עודד אביסר. הוא הוציא את הספר בסוף. ו... אז הוא, תראו, הוא בשנות ה-30 היה מאוד פעיל. במשך השנים הוא אוסף, אוסף, אוסף את המסמכים, אחרי תרפ"ט, הוא אוסף את המסמכים, ובשנות ה-70, בשתי מהדורות, הספר יוצא על ידי האחיין שלו. אבל בספרים האלו התיאורים הם מאוד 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 דלים. לפני עשר שנים, בארכיון ירושלים, מתגלגלת לידינו מפה. מפה שמתארת את הרובע היהודי של חברון. זה היה פשוט מדהים. אחרי שנים שלא ידענו איך הרובע היה נראה, אתם יכולים גם לקחת ולהעביר את המפה ביניכם. אולי תביא לי עוד מקבץ של דפים, אני גם אעביר בצד השני. ובמפה הזאת יש ממש תיאור מפורט, בכתב יד קודשו של דוד אביסר, וכנראה שהאחיין שלו שכתב את ספר חברון, פשוט זה התפספס לו, כן? והתפספס לו המפה, ובמשך שנים היא שכבה בארכיון, ורק לפני 10 שנים, כן? קיבלנו את המפה הזאת, שמראה איך היה נראה הרובע היהודי של חברון. וזה דבר מדהים. אז, כן. המוסלמים, אז אין לנו עדויות. יש לנו, מי שכתב מאמר ארוך על הקראים בחברון, זה ז'אבו ארליך, ואין לנו עדויות איך הם התגלגלו לכאן, יש לנו עדויות על כך שהם חיו כאן, ושרבי מלכיאל אשכנזי קונה מהם את השטח. אז במפה שאתם עכשיו מעבירים ביניכם, אפשר לראות כמה דברים נחמדים. קודם כל, מי שישים לב, המפה הזאת היא לא מפה מוצפנת. היא מפה מודרמת. אם תסתכלו טוב, אתם יכולים לראות שכתוב לכם למטה, יש לכם שם רחוב מרכזי, רחוב השוק, ולמעלה יש רחוב שכתוב שם מובילה למערת המכפלה. כן? אז למעשה רחוב השוק, הוא נמצא פה מאחורינו. זוכרים שהזכרנו את אמת המים, כן? השוק הזה, הוא נמצא פה מאחורה. כן? שם זה אזור צפון לצורך העניין. ואילו הרחוב שכתוב שמוביל למערת המכפלה, הוא נמצא, כן? כאן מדרום. כלומר, אם אני צריך להצפין את המפה, כמו שנקרא, להתאים את המפה לשטח, אני צריך להחזיק אותה ככה. עכשיו, למה המפה הזאת היא מודרמת ולא מוצפנת? כי הרחוב הזה שאנחנו עברנו בו עכשיו, הוא רחוב שהוא יותר חדש. בחברון של המאה ה-19, כולם הולכים ברחוב השוק. שם האנשים הולכים. משם הם נכנסים אל הרובע היהודי. ודוד אביסר, מזיכרונו, את המפה הזאת הוא כנראה מסרטט בשנות ה-40, מזיכרונו, כן, הוא מסרטט פה דבר אחד לאחד, וגם את המפה הוא מדרים, כי ככה הוא זוכר. ככה הוא זוכר את הכניסה. אז אפשר לראות כאן את רחוב השוק, ותסתכלו, כן, על כל המוסדות שמופיעים כאן. יש כאן בעיקר מוסדות ציבור, כן? אתם יכולים לראות כאן בית הכנסת של הראם, בית הכנסת ישיבת אחידה, ושימו לב איך קוראים לבתים. אתם רואים איך קוראים שם לבתים? בתי הגטו. המקום היחיד בארץ ישראל שנקרא גטו, זה המקום הזה. השם גטו מקורו מאיטליה, המקום שבו היהודים היו גרים באיטליה, זה היה ליד בית היציקה, שבאיטלקית אומרים את זה במבטא קצת שונה, גטו, ומאז כל מקום בית היציקה. ומאז כל מקום שבו יהודים גרים, כבר התחילו לקרוא לו גטו. המקום היחיד בארץ ישראל שגם נקרא גטו, זה כאן. ולמה? אולי אני אזכיר בהמשך. אגב, מצאתי במקום אחד שמכנים את המקום שבו הקהילה היהודית גטו, אבל מי שאמר את זה, זה היה יהודי מחברון, כן? אז הוא השאיל את הביטוי לשם. בכל אופן, נדבר על זה. שימו לב לבית כנסת אברהם אבינו עם הכיפה שנורא נורא נורא בולט כאן. ותשימו לב שבמפה הזאת גם אפשר לראות שדוד אביסר נורא מתעקש, כן? לשים לב שיש כאן דברים שהם ממש שייכים לקהילה היהודית. למשל, בחלק העליון אתם רואים כרם זיתים של העדה אדמה חכורה לצמיתות. כן? או למשל, יש כאן, כן, אדמת היהודים למטה. מדובר כאן על אזור שנות ה-40, וחשוב לו להגיד שיש כאן אדמות ששייכות ליהודים. אז המפה הזאת זה ממש נכס מעניין, ואם תשימו לב, במפה הזאת גם מסורטטים השערים. השערים אל הרובע היהודי. למשל, למטה, אתם רואים שני שערים, אחד כתוב שער השוק, אני גם אצביע אצלי, ולידו יש גם עוד שער שמופיע שער החדש. ובחלק העליון השמאלי, יש גם עוד שער שקוראים לו שער המרחץ. חברים יקרים, ממש פה, מעבר למדרגות האלו, שם למעלה, יש חמם, שנקרא חמם אל חליל, ממש כאן מעבר לקיר. החמם הזה הוקם בשנת 1266, והיה פעיל ברציפות 700 שנה, עד לשנות ה-80, עכשיו, יעני עד לפני 40 שנה, החמם הזה היה פעיל. הקהילה היהודית הספרדית החזיקה במפתחות של החמם. אישה ספרדיה שהייתה רוצה לטבול, הייתה הולכת אל החמם הזה. זה היה ממש חלק משמעותי מהקהילה,
ולכן לא סתם יש כאן שער שנקרא שער המרחץ. השער שמוביל אל החמם, עוד רגע גם ניגש ונצביע על שער המרחץ. אז אנחנו נמצאים עוד רגע נהיה. יש פה, לא, הוא לא חסום בבטון, עוד רגע ניגש לשם, בסדר? אנחנו נמצאים עכשיו, אז רגע, אז תימו לב לעוד כמה דברים. לאשכנזים היה מקווה משלהם בצד השני. אז היה הפרדה בין האשכנזים לספרדים. עכשיו תראו שיש פה גם שמות של הרחובות. תסתכלו במפה, אתם רואים שכתוב רחוב הקראים. רחוב הקראים, אני עכשיו מצביע את לא אצלי. יש פה גם רחוב היהודים. ואם תשימו לב, אתם תראו שבצד שמאל של המפה יש יותר מוסדות של הספרדים. ובצד הימני של המפה יש יותר מוסדות של האשכנזים. עכשיו זה לא סתם. בעצם ההתפתחות של העיר חברון היא מכיוון מערת המכפלה מערבה. וגם ההתפתחות של הרובע היהודי היא מכיוון מערת המכפלה מערבה. רחוב הקראים, כן, הוא הכי מזרחי. הוא עובר ממש פה. פה זה האזור של רחוב הקראים, כאן אנחנו נמצאים, וזה החלק הכי מזרחי. אחר כך הגיעו הספרדים, נכון? אז לידם, כן, שכונת אברהם אבינו, בית כנסת אברהם אבינו, בית הכנסת הספרדי. עוד יותר מערבה, המוסדות של האשכנזים, כן, הגיעו לפה הכי הכי אחרונים. בבית העלמין היהודי העתיק זה אותו דבר. החלקה הכי קרובה למערת המכפלה, חלקת הקראים. כן, יותר מערבה, החלקה הספרדית. יותר מערבה, החלקה האשכנזית. כלומר, חברון, כיוון ההתפתחות הכללי שלה, כן, הוא ממזרח למערב. אז חברים, החמם נמצא שם, היה פעיל 700 שנה, היום יש שם המוזיאון, אי אפשר להיכנס אליו, אבל זה נמצא ממש ממש שם, מעבר לקיר. מי שמסתכל ממעוף הציפור יכול לראות שם ממש את הכיפות, כן, של החמם, והוא אחד מ5-6 חממים שהיו פה, בחלקם עוד נבקר. אז מה שנעשה עכשיו, זה את הדבר הבא. אנחנו נלך להצביע על שער השוק, נגיד עליו כמה דברים, נלך אל השוק הסיתונאי, נגיד שם כמה דברים. בית כנסת אברהם אבינו ויצאנו. שאלה? מקור השם אשכנזי. כן, אז אמרתי שהיו יהודים מארצות אשכנז שהתחברו לאותם מרכזים תורניים של הקימו מגורשי ספרד, והרבה פעמים יהודים כאלה גם מקבלים את השם אשכנזי. אז אשכנזי של פה, הוא הגיע מאזור איטליה לצפת, כנראה מאיטליה, אנחנו לא יודעים, הוא קיבל את השם אשכנזי והמשיך כנראה לכאן. בסדר? הקו הכתום במפה, אז הנה מזכיר פה עמית. אז נכון, ראינו את המפה הזאת מקודם, הסברנו על מערת המכפלה, על עמות המים, על רחוב השוק, על השכונות מסביב. הקו הכתום הזה במפה, הוא מייצג את הרחוב, כן, שעברנו בו מקודם, שהוא רחוב יותר מודרני, כן, אחרי שהעיר העתיקה הולכת ומתפתחת, אז נוצר גם, כן, הרחוב הזה, זה הרחוב שנקרא היום רחוב דוד המלך, כן, או רחוב השועדה, זה הרחוב שהלכנו בו ודרכו נכנסנו. איפה השוק? איפה רחוב השוק? רחוב השוק פה, בכחול. וזה נמצא מאחורינו. ואיפה המרזח? המרזח? כן, אז זה אנחנו לא יודעים להצביע על זה, יפה. כן. אין לנו תיעוד יותר מדי למה הם מכרו, אבל שנים אחר כך הם ניסו להתעקש, רגע, נשתמש במפה הזאת, חכו. הם ניסו להתעקש שהמחירה לא הייתה. צילומים של השער. מה השער? זה השער. אז חברים, רגע, אני מחכה עכשיו האחרונים יבואו. תגיד, מה? אז חברים, אנחנו נמצאים פה בסמיכות לשער השוק. מי שכבר ראה, אז שילך לאחור יאפשר גם לאחרים לראות. תוך כדי אני אומר שמי שיסתכל במפה יראה שבסמוך לשער כתוב במפה כלי המת. זה מעניין, יש לנו גם תיאור כזה באחד המקורות, שהיו שמים כאן את כלי המת, מה שנקרא, שאתה נכנס ויוצא, דע, לאן באת ולאן אתה הולך, ככה שיהיה לך ליד הראש. ושימו לב, מי שיסתכל פנימה, יראה שהשער יש לו איזה כימרון רחב, ואז הוא הולך ומצטמצם ומצטמצם. כן? זה כנראה אומר שהשער הלכו וצמצמו אותו מבחינה ביטחונית. כלומר, כל פעם השאירו פתח יותר צר, כדי להגן על הרובע. כמו שאמרנו, היה פה לא מעט צרות. ואולי דבר אחרון שנגיד, זה השער, שער השוק, הוא קשור לסיפור שסיפרנו על אותו נס, כן, שמשחילים את הכסף עם הערבית בפנים, ויהודי חברון היו מציינים את הנס הזה בכמה דרכים. כל מי שהיה עובר כאן בשוק היה מברך, ברוך שעשה נס במקום הזה, ככה יש לנו תיאור. ודבר נוסף, כיוון שהנס הזה נעשה ב-י"ד של כסלו, אז כל שנה ב-י"ד כסלו, יהודי חברון היו חוגגים חג פורים של חלון.
פורים של חלון על שם הנס שנעשה כאן בשוק. ואני אגיד מעבר לזה, חלון, חלון, בגלל שהשחילו את השק דרך חלון קטן שהיה בשער. ועד היום, עד היום, עד היום, היום, כן, תשפ"ד, יהודי חברון, בתאריך י"ד בכסלו, לא אומרים תחנון. עד היום. פורים של חלון, כאן עשו נס לאבותינו במקום הזה. מה זה? כלי המת, היו שמים פה את כלי המת, כן, של ה... זה. לא, לא כולם שמעו. אז אני אחזור על זה עוד מעט שנצא החוצה. הכלים של הלוויות וזה היו שמים פה ליד השאר. מה שנקרא דלן בית, בדיוק, בדיוק, בדיוק. העגלה, העגלה בעצמו בראש. כן, אז חברים, מי שראה, מי שראה יחזור לאחור, מי שלא יתקדם, מעבר לבטון, זה השאר. זה שער השוק. שער השוק. מה זה? חב"ד, לא אומר שלא כדאי פה. אז חב"ד, אם נספיק... על ראשיתה של השכונה עם רבי מלכיאל אשכנזי, סיפרנו על תלמידי החכמים שמגיעים לכאן מצפת, סיפרנו על הקשיים הגדולים שחובה הקהילה, שיבואו לידי ביטוי בכל מיני אגדות, סיפרנו על זה שלאורך המאה ה-18 כבר מתחילים כל מיני אשכנזים לבוא לכאן, במאה ה-19, ראשית המאה ה-19, בין 1817 ל-1823, תתחיל להיות פה גם קהילה חבדית. חבדניקים יבואו לכאן. עכשיו, אם זה בית כנסת אברהם אבינו, אז חלק פה מאחורה, יש כאן עוד איזשהו מתחם של בית הכנסת, שנמכר עבור החבדניקים. ואז היה ויכוח בין החבדניקים, למה שנקרא לסמכתטים, לספרדים, איפה היה הסיפור עם אברהם אבינו שהשלים את המניין. הספרדים אמרו, אנחנו היינו פה קודם, זה קרה בבית הכנסת הספרדי. החבדניקים אמרו, לא, זה קרה אצלנו, אצלנו תמיד חסר עשירי למניין. בכל אופן, התחילה להיות פה קהילה משמעותית של חסידי חב"ד. בסי היו כאן 1,500 איש. בסוף המאה ה-19 מתחילה הקהילה גם להתפשט מעבר לחומות הרובע, ואתמול הסתובבנו באזור של בית רומנו, באזור שהוא כבר מחוץ לרובע היהודי, וגם בו, בתוך הקסבה, גרו יהודים. והטרגדיה הגדולה של הקהילה הזאת תהיה בשנת 1929 עם מאורעות תרפ"ט. באותן שנים מי שאפשר לומר ככה מנהל ושולט את הציבור המוסלמי בארץ זה הצורר חאג' אמין אל-חוסייני, שהתחיל בתור המופתי של ירושלים ואחר כך המופתי של ארץ ישראל, ואז יושב ראש המועצה המוסלמית העליונה. כל ענייני האסלאם בארץ נמצאים תחת ידיו. הוא מחליט מי ינהל בית משפט ומי ינהל בית ספר ומי יהיה אחראי על חלקת וקף חשובה. וכיוון שבמשך 8 שנים הוא אחראי על ענייני האסלאם בארץ, אז באופן טבעי היו סביבו תומכים והיו סביבו מתנגדים, ובשלב מסוים הוא מנסה לחשוב מה שנקרא איך לאחד מחדש תחתיו את הציבור המוסלמי, והוא מפנה את האש לכיוון היהודים, מתחיל לדבר על זה שכשהיהודים מתפללים בכותל הם בעצם מחללים חלקת וקף חשובה, ושנה שלמה, שנת 1929, יהיה מתח גדול בין יהודים וערבים סביב הכותל המערבי. השיא של המתח היה בחודש אב של אותה שנה. בתשעה באב יהודים מתפללים ברחבת הכותל ומניפים דגל. למחרת, אז זה קשור למראות נבי מוסא שהיו כמה שנים לפני כן. כן, 1920. אנחנו מדברים על 1929. דיברנו על זה שכבר הייתה התקצרות בקהילה. נכון, אבל המשבר הגדול, כן, פה יש לפני מראות הפת 600 איש, כלומר מ-1500 הם כבר יורדים ל-600, ואז הרי בחודש אב של אותה שנה, מה שקורה הוא שבתשעה באב יהודים מתפללים ברחבת הכותל, יום למחרת פורעים ערבים נכנסים אל הרחבה ומחללים שם את הספרים. יום למחרת י"א באב נרצח יהודי בשם אברהם מזרחי בשכונת הבוכרים בירושלים, וכעבור שבוע פרעות בכל הארץ, בירושלים ובכפר אוריה ובצפת. פה באותם ימים, בחברון, היחסים בין היהודים לבין הערבים היו יחסים מצוינים. למשל, היהודים היו הולכים לסמכות של הערבים, הערבים היו הולכים לסמכות של היהודים. הייתה פה ישיבה מאוד חשובה
קראו לה ישיבת חברון. תלמידים מהישיבה מספרים, תלמיד אחד מספר, בנימין ברקאי מספר, אני היה לי חבר ערבי, אני הייתי מלמד אותו עברית, הוא היה מלמד אותי ערבית. הם מספרים על ערבי שקראו לו ישמעיל, הוא היה תמיד מגיע לישיבה, מקשיב לשיעורים של ראש הישיבה ונרדם על הסטנדר. כלומר, היחסים פה, סיפרנו אתמול ש700 שנה יהודים לא יכולים להיכנס למבנה מערת המכפלה. אז יש לנו סיפורים על נשים יהודיות שהיו הולכות לשכנות הערביות שלהן, לוקחות להן את הרעלה והבגדים, וככה נכנסות פנימה. בקיצור, אף אחד לא האמין שפה יכול להיות מתח בין יהודים לערבים. המנהיג של הקהילה היהודית בחברון באותם ימים, שמו אליעזר דן סלונים. הוא היה חסיד חב"ד, כמובן צאצא של הרבנית מנוחה רחל סלונים. הוא היה מנהל הבנק, וכל הערבים פה בסביבה היו תלויים בו מבחינה כלכלית. הוא אמר, במקרה כזה, כולם תלויים בי, כן? אף ערבי לא יעשה כאן שום דבר. יום חמישי, ט"ז באב, מגיע לכאן אהרון כהן. אהרון כהן היה מסתערב מטעם ההגנה. הוא היה המסתערב הראשון. הראשון שידע להתלבש, להידבר, ממש כמו ערבי מן השורה. הוא מסתובב כאן בשוק שנמצא מאחורינו, ומנסה לשמוע מה מדברים. ומה שהוא שומע, זה היהודים הולכים לכבוש את אל-אקצא ואת חרם אל-חליל, צריך לשחוט את כולם. הוא הולך לאליעזר דן סלוני, מנהיג הקהילה, ואומר לו, תשמע מה שמעתי, אתה יודע מה הולך לקרות, צריך להיערך גם פה. אליעזר דן סלונים מנפנף באקדחו האישי, ואומר, כאן בחברון לא תיפול שערה מעל ראשו של אף אחד. בלילה, 10 אנשי הגנה דופקים בבית של אליעזר דן, הם אומרים לו, בנו עם נשקים, עם רימונים, לשמור עליכם. אליעזר דן אומר להם, אוי ואבוי, אתם מגיעים לפה עם נשקים? הערבים יחשבו שאנחנו היהודים רוצים לעשות בהם פרעות, תלכו מפה כמה שיותר מהר. 8 הלכו עוד באותו הלילה, 2 עוד ישנו אצלו והלכו למחרת. ואז ביום שישי, מגיע לכאן מירושלים, ערבי רחוב על אופנוע, שצועק, יהודים שוחטים ערבים באל-אקצא. זה השקר גמור, הוא פשוט רצה להציס. מאחוריו עוד פורעים שנמצאים על הגחבים וצועקים נקמה נקמה. הם סוקלים את אבא של אליעזר דן סלונים, הרב של חברון, באבנים, עוברים בין הבתים. הבריטים, במקום לעזור, אומרים ליהודים להסתגר בתוך הבתים. בלילה, אליעזר דן סלונים עובר בית בית. הוא אומר ליהודים, תבואו אליי הביתה. אני מנהל הבנק, אצלי לא יקרה שום דבר. 70 יהודים מתכנסים בתוך הבית של אליעזר דן סלונים. ולמחרת, ביום שבת, י"ח באב, הפורעים עוברים בית אחרי בית, ורוצחים, ואונסים, ובוזזים. 133 הרוגים בכל הארץ במאורעות תרפ"ט, מתוכם 67, זה כאן בחברון. וזה בלי לספור את אלה שמתו אחר כך מפיצהם. והקהילה סופגת מכה קשה ואיומה. אתמול היינו בבית רומנו. בבית ההוא יש כמה קומות. בקומה התחתונה, הבריטים יכנסו את כל הפורעים שנתפסו, ובקומה העליונה את כל הניצולים. ואז נוצר מצב אבסורדי שיהודים עומדים בקומה אחת, ומתחת לרגליים שלהם, אותם רוצחים ארורים שלקחו להם את היקר מכל. ולמעשה, הבריטים יאפשרו ליהודים לעשות לוויה מצומצמת, לקבור בבית העלמין היהודי העתיק למעלה את הנרצחים. חלק עוד מהפצועים נלקחו לירושלים ושם הם מתו, אז רק 59 קבורים פה בבית העלמין. ואחר כך בימים שני ושלישי של אותו שבוע, כף וכף א' באב, יבואו לכאן אוטובוסים ויפנו את הקהילה היהודית. כך הקיץ הקץ על קהילה יהודית ענפה שהייתה כאן בחברון. הירדנים, מאוחר יותר, יהרסו את הרובע היהודי. הם ישאירו טיפה מה שקרוב אל השוק מאחורינו, וגם מה שקרוב יותר מזרחה, אבל הרובע היהודי נחרב ונהרס. למעשה, בית הכנסת הזה כבר חולל במאורעות תרפ"ט, אבל הירדנים יהפכו אותו לדיר עיזים, מזבלה עירונית ושירותים ציבוריים. אחרי 67, יהודים חוזרים לבקר כאן, מדריך אותם חיים מגני, מדריך הטיולים המיתולוגי של חברון, ומתחיל להראות, פה היה ככה, ופה היה ככה, ופה איפה שהדיר העיזים, פה היה בית כנסת. אחד האנשים שהשתתפו בסיורים האלו, היה פרופסור לפיזיקה, בשם בן ציון טבגר. בן ציון טבגר מגיע לכאן ב-1972, אחרי שהוא עולה מברית המועצות. כעבור שנתיים הוא יעבור לגור פה בחברון, הוא משתתף בסיורים, וכשהוא שומע שאיפה ש... כן, יש עכשיו דיר עיזים, פעם היה בית כנסת, הוא אומר, אפילו בחול לא היו מאפשרים דבר כזה. והוא קודם כל שם פה שלט, בחורף של שנת תשל"ה הוא שם פה שלט, כאן היה בית כנסת, זה דבר ראשון. אחרי שנה הוא מגיע ומתחיל בידיו החשופות לפנות כאן פגרים שלמים של בהמות, וחלקים ואיברים פנימיים וזבל.
מצטרפים אליו עוד מתנדבים. מי שארגן פה את המתנדבים היה תלמיד בישיבת ניר בשם נועם ארנון, היום הדובר של היישוב היהודי. היה פה כל כך מסריח וכל כך בלגן שנועם חטף צהבת, נשלח לבית חולים ושם הוא יכיר את אשתו. בכל אופן, הפעולות פה היו מאוד מאוד משמעותיות. כל הזמן הצבא לא אהב את זה. הממשל הצבאי שהיה פה אמר, בן ציון תאבגר הזה עושה בלגן. היו עוצרים אותו, ועצרו אותו שוב ושוב ושוב, והוא התעקש. בשלב מסוים הרב לוינגר הולך לשמעון פרס ומסביר לו על החשיבות של בית הכנסת. פרס אומר לו, אותי, אתה לא צריך ללמד מה זה בית כנסת. ואז ניתן האישור, מגיע לכאן האדריכל דן תנאי, ומתחילים לעשות שיקום לבית הכנסת. אבל זה שמתחילים לשפץ את בית הכנסת, זה לא אומר שאפשר להתפלל בו. אז בשבת תשובה של שנת, זה היה בשנת תשל"ז, כן, ב-76, יהודים רוצים לעשות פה תפילה, וחיילים לא מאפשרים להם. כי זה שבית הכנסת קיים, זה לא אומר שגם אפשר להתפלל, לא להרגיז את הערבים. אז הערבים באמת התרגזו, ובעקבות האירוע הזה הם נכנסים למערת המכפלה, פורעים ערבים, נדבר על, כן, ממש שנות ה-70, נכנסים פנימה וקוראים שם ספרי תורה, קוראים בעין, ומחללים את מערת המכפלה. ספרי התורה האלו זכו ללוויה מיוחדת בבית העלמין העתיק. מי שילך היום לבית העלמין העתיק למעלה, יראה ממש נקודת קבורה של אותם ספרי תורה שחוללו פה בשנות ה-70. ורק אחרי עוד מאמצים רבים, כן, מאפשרים לסיים פה את השיפוץ, בשנת 81, י"ח באייר, בית הכנסת עומד מחדש על תילו. הרצפה שאתם רואים כאן, זו רצפה שהביאו מבית החולים שערי צדק הישן בירושלים, כדי לשוות כאן למקום את המראה העתיק והישן שלו. מה שאתם רואים פה למעלה זה בעיקר משוחזר, אבל הנדבכים התחתונים כאן למטה הם עוד חלקם מקוריים. והדבר הכי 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 מרגש בבית הכנסת, זה לא רק המבנה עצמו, אלא גם ספרי התורה שנמצאים כאן בפנים. אז אני מזמין אתכם לקום, אנחנו נתקרב פה אל ארון הקודש. זה המשפחה שלה. אבא של בעלי, הוא מניצולי פריות רבת. לניאדו? יפה. אז הנה, נספר עכשיו בדיוק את הסיפור. הסיפור שלו, הסיפור ממש. חברים, בואו תתקרבו, אפשר גם לעלות על הבימה. אפשר לעלות על הבימה. בזמן המאורעות, היה כאן זוג בשם החכם דוד ואשתו, מזל. זוג לניאדו, זה היה המשפחה. יש לך שלדים כאלה. ובמהלך הפרעות, ערבי אחד אומר להם, בואו אולי הביתה, אני אסתיר אתכם. הם לוקחים את הילדים, מתחילים ללכת אחריו, ותוך כדי הם קולטים שהתינוק הקטן, קטן כמה חודש, משהו כזה, עוד נשאר בבית. חוזרים לאחור לקחת אותו, אבל בינתיים הערבי והשיירה נעלמה, ואין מה לעשות. מתחבאים פה בכוך, הם ינצלו מהפרעות, וכמה זמן אחר כך, חכם דוד יבוא לכאן לבית הכנסת המחולל, כדי להציל את ספר התורה הזה, ספר התורה הכסוף. הוא יאחוז אותו היטב, הוא יעלה לאוטובוס שפינה מכאן עוד יהודים נוספים שחזרו, ותוך כדי נסיעה באוטובוס, האוטובוס עולה על איזה מכשול, ספר התורה קופץ מהידיים של חכם דוד, ופוגע לו בדיוק בשפתיים. חכם דוד בדיוק באותו הזמן חשב מחשבות. איך יכול להיות? 133 הרוגים בכל הארץ. מתוכם 67 זה פה בחברון. מתוכם 26 זה בחורי ישיבה, חבר'ה בני 19 שלמדו פה, זו תורה וזו שכרה. ואז שספר התורה הזה פוגע לו בשפתיים, הוא אומר, זה כנראה סימן משמיים שאין להרהר אחרי מעשיו של השם. וספר התורה הזה, יחד עם ספרים נוספים, היה בשכונת מחנה יהודה, איפה שגם חכם דוד היה מתפלל, והיה גבאי שם ספר התורה בסמוך. היה לו את כנסת סילבר, אז בסמוך היה בית כנסת של פליטי חברון, שם ספר התורה הזה היה מונח, ובשנת 85, בטקס חגיגי, מכניסים לפה את ספר התורה הזה שעומד כאן, לצד עוד ספר תורה עתיק, ספר התורה האדום של משפחת גבאי, ספרי תורה עתיקים, המקור שלהם הוא מבגדד, מבגדד, האור הוא אור של צבי, אור מאוד מאוד איכותי לכתיבה של ספרי תורה. היה סופר סתם מיוחד לכל חומש, סופר סתם מיוחד לבראשית, סופר סתם מיוחד לשמות, כדי שהכתיבה תהיה כמה שיותר איכותית. ולצד שני הספרים הללו, יש כאן עוד ספר, ספר התורה הירוק, שגם לו יש סיפור מיוחד. ספר התורה הזה נבזז במהלך המאורעות, וערבים פה מחברון לקחו אותו. בשנת, אחרי מלחמת ששת הימים, אז ניגש ערבים מחברון, זה אפילו לפני ששת הימים אם אני לא טועה, יוצר קשר ערבי מחברון עם משרד הביטחון, אומר יש לנו ספר תורה שלקחנו במורות תרפ"ט, אם תביאו לנו את הסכום המתאים, נביא לכם את הספר.
ומי שמתנדב להביא, מה שנקרא, לתת את הסכום, זה הרב יצחק ניסים, מכירים? הראשון לציון. ספר התורה הזה היה אצלו בבית, ואחרי שהוא נפטר, ספר התורה עובר לכאן וחוזר למקומו. ואין תשובה יותר גדולה מזו לפורים, כן? שהיום השכונה ששופצה פה בשנת 89 עומדת מחדש על תילה, בית הכנסת עומד גם הוא נראה אותו דבר, והנה גם אותם ספרי תורה, בשבת במנחה אנחנו מקפידים לקרוא בספרי התורה האלו, ספרי התורה העתיקים, הם קשרים ומשתמשים בהם, וכן, אמרנו, זה ספרי תורה מאוד איכותיים, ועכשיו זה נעול, אבל יכולים להציץ, ומי שהציץ פה על הספר תורה, זה האחרון, סוגר את הארון, ואנחנו ממשיכים הלאה. עכשיו, אמרת שהכל היה רוס, הכיפה הייתה רוס. כן, כן, זה לא, הכיפה לא הייתה פה. הספר, היה פה, הרב חכם דוד לניאדו הגיע לכאן עם עוד קבוצה של יהודים, וחלק לקחו מפה ספרי תורה, הביאו אותם לשכונת מחנה יהודה, וככה ספרי התורה ניצלו. כלומר, חלק מספרי התורה נבזל אחרי, מה זה? הבגדד הגיע לכאן לפני? לא, כן, לפני. הספרים היו פה בבית הכנסת, שכנו כאן, מגיעו מבגדד לפה, לפני כמה מאות שנים, היו פה, ואז אחרי המאורעות הגיע לכאן חבורה של יהודים, כדי להציל פה את מה שנשאר. הם לקחו גם דם מהבדים שנשאר וחלקי גופות. גם הוא נלקח וניצל עם אותה קבוצה של יהודים. לא הזכרתי, כן. נזכיר, נדבר שם עם כולם, נזכיר את זה, כן. כן, בואו. בואו נעשה את זה. נעשה את זה שם. חברים, סיפרנו, בעצם קצת סקרנו ככה את תולדות הרוב היהודי מראשיתו ועד למאורעות תרפ"ט. דילגתי על איזה קטע נורא מעניין. הזכרנו שהיהודים כאן חווים לא מעט צרות, בין היתר לא מעט גם חובות שמוטלות עליהם. בשנת 1789 הקהילה הזאת כבר נמצאת עם הרבה מאוד חובות בגלל כל מיני סיפורים ואירועים. ומה שמעניין זה שלמרות החובות הגדולים, ולמרות שהקהילה הזאת מורכבת בעיקר מיהודים שנתמכים בכספי חלוקה ועוסקים אולי במסחר זעיר ולא מעבר לזה, בשנת 1807 חכם חיים ישוע בג'איו רוכש את השטח הזה, 5 דונם, את השטח הזה, בשנת 1807. הוא לא רוכש את השטח הזה עבור עצמו, הוא רוכש את השטח עבור הקהילה היהודית בחברון. 1807. כעבור כמה שנים, הוא גם רוכש את כל אדמות תל חברון, שעכשיו המבנה מסתיר, עוד 800 דונם עבור הקהילה היהודית. זה שטח עצום. רוכש, חלק הוא רושם וחלק לא, וחלק לא. ועל הוא רוכש 800 דונם ועוד את החמישה, עוד הרי נספר, ועוד את השטח הזה עבור הקהילה היהודית. וזה הזוי, כי מדברים על קהילה מאוד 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 ענייה, שקועה בחובות, מה שהם עוסקים זה לא דברים שמניבים יותר מדי כסף. ומה הסיפור? אז לפני כמה שנים אחת מהבנות המשפחה כתבה מאמר מאוד מעניין, שבו היא חוזרת לשורשים של משפחת בג'איו. משפחת בג'איו מגיעה מבג'ה שבדרום פורטוגל, משפחה של אנוסים, משפחה שעסקה במסחר של בדים ברחבי תבל. הרב בג'איו מגיע לכאן במאה ה-18, והוא היה נטע זר בתוך הקהילה היהודית. כולם כספי חלוקה, קצת מסחר זעיר, והוא עובד. איש העולם הגדול. הוא עושה מסעות, סוחר, מוכר בדים, ולאורך המאה ה-18 הוא מתחיל לשמוע גם את הקולות שמעדדים באותם ימים. לאומיות למשל, יצרנות, הרי גם במאה ה-18 אפילו היו יהודים שדיברו על לאומיות, נכון? למשל בעיתונות באנגליה, נפוליאון, נכון? כשהוא נכנס לכאן, אז מכירים את האיגרת המפורסמת שהוא אומר, אני אבנה לכם בית לאומי. היה גם ממבשרי הציונות, הרב ביבס. הרב ביבס שנקבר כאן בחברון בבית העלמין העתיק, מסתובב ברחבי הארץ ואומר, צריך לכבוש את הארץ בכוח הנשק, לאמן את הנוער, צריך לפעול כאן בחיים יצרניים, ואין ספק, כן, שהרב בג'איו במסעות שלו בעולם שומע את הדברים האלו. ולכן ציונה וקסמן מציעה
שהרכישה הזו עבור היישוב היהודי לא הייתה סתם רכישה. רכישה שנעשתה מתוך מניעים לאומיים. כלומר, עוד הרבה שנים, לפני ראשון לציון, ולפני ראש פינה, ולפני פתח תקווה, כאן נעשה קניין כבר ב-1807, מתוך מניע אחר לחלוטין, לא מניע אישי או קטן, מתוך מניע לאומי. ולימים לא תמיד הזכירו אותו, כן, את הרב בג'איו, כמו שלא מזכירים כל מיני אירועים. אבל פה, אולי כמו שאברהם אבינו, עושה לו רחוק מכאן את הקניין העברי הראשון, אז כאן נעשה הקניין הלאומי הראשון, כן? עכשיו, השטח הזה היה פה פשוט מטע זיתים אחד גדול של הקהילה היהודית. ממש כאן, אתם רואים את העמודי בטון האלו? שם היה ביתו של הרב אליהו מני. מני, ראשי תיבות, מזרע נין יהודה. משפחה ש... אתם רואים את הבטון, העמודי בטון האלו? ממש שם היה, כן, ביתו של הרב מני. היה לו שם גם בית כנסת. יהודה. יעני, הרב מני היה ממשפחה שמיוחסת לדוד המלך. הוא נולד בבגדד. הוא היה תלמיד של רבי עבדה בשנת 1807. 1807. אני חוזר אל הרב מני. הרב מני מגיע לכאן מבגדד. הוא היה תלמידו של רבי עבדאללה סומך. הוא היה רבו המובהק של הבן איש חי. תפתחו את הספרים של הבן איש חי. רואים שם שאלות שהוא שלח לרב מני להתייעץ איתו. הרב מני מגיע לכאן לחברון ומתמנה מאוד להיות, מהר להיות, הרב של הקהילה היהודית בחברון. הוא מתמנה לרבנות כאן בשנת 1865. והרב מני עושה כאן שינויים. קודם כל, הוא משנה פה את כל מה שקשור לכספי החלוקה. מי שיכול לעבוד, שיעבוד. דבר שני, הרב מני, הוא התעסק ברכישת קרקעות. הוא היה חבר באגודה סודית של מקובלים, בשם מחזירי עטרה ליושנה, שהרעיון שלה זה לקנות קרקעות בשביל להכיש את הגאולה. השותף שלו שם זה הרב שלזינגר, שעל שמו מושב בני אייש, שכולם שם תימנים על שם שלזינגר, והרב שלזינגר והרב מני ביחד, מנסים לקרוש קרקעות. מי שגר באזור קריית גת ונסע לפה על כביש 35, יש בדרך את האזור של מה שנקרא בריכת צנן. מי שמכיר, אולי הייתם שם בסיורים של עמיתים לטיולים, בסמוך היה כפר שלם שהרב מני ניסה לרכוש. הוא ניסה לרכוש, אתמול היינו ליד מערת המכפלה, דיברנו על המצודה הצלבנית. הרב מני ניסה לרכוש אותה ולהקים שם בית כנסת. הרב מני הבין לראות לאן האירועים מתגלגלים, והבין שצריך לחיות חיים יצרניים, שצריך לרכוש שטחים. הוא היה דמות מאוד יוצא דופן, ובעיקר, בעיקר, הוא היה בגדדי. וזה שהוא היה בגדדי, גם הפריע קצת לחלק מהסמכתטים, שפתאום הבגדדי הזה נכנס אליהם, וזה יצר כל מיני פוליטיקות פנימיות שהגיעו לפסים מאוד מאוד אישיים. חבר'ה פה מחברון תפסו את הרב מני, הרביצו לו, העיפו אותו מהקהילה, הביאו לכאן רב אחר, בשם הרב חיים החמים יוסף פרנקו, שיחליף אותו. אבל הסיפור הסתיים יפה, עשו סולחה, והנכדה של הרב מני והנכדה של הרב פרנקו התחתנו. בכל אופן, הרב מני התגורר כאן בסמוך, היה לו כאן בית כנסת, היה לו כאן בית הערכה. אגב, גם היום יש פה בית הערכה, חלקכם ישנתם שם. וכל זה היה פה. אז עכשיו אתם צריכים לשאול אותי, מה קרה לבית של הרב מני? ומה קרה למטע הזיתים שהיה פה? חברים, הירדנים מקבלים את השטח הזה, ואומרים שכל השטח הזה, כולל הרובע היהודי, הוא יהיה מנוהל על ידי האפוטרופוס לנכסי האויב הציוני. ואז הם מזכירים את השטח הזה לעיריית חברון, ועיריית חברון בונה את המבנה הזה, ואת המבנה הזה עם העמודים, בתור שוק סיתונאי. והם פעילים פה עיריית חברון בסחירות מהאפוטרופוס. הקרקע הייתה יהודית. הקרקע היהודית, אבל מנוהלת על ידי הירדנים. לא, לא, היה פה מטע זיתים ובית של הרב מני. אבל של מי היו החנויות? של יהודים? לא, לא, היה פה עיריית חברון הערבית, הירדנים פה. סיתונאים. מגיע שנת 67, היהודים חוזרים לכאן, לא מחילים ריבונות על יהודה ושומרון ולא על חברון, ואומרים מה שהיה הוא שיהיה. אם עד עכשיו האפוטרופוס הירדני הזכיר את השטח לעיריית חברון, אז עכשיו ימונה אפוטרופוס ישראלי על נכסי האויב הציוני, והאפוטרופוס הזה ימשיך להזכיר לעיריית חברון. בקיצור, עברו עוד כמה שנים. בשנת 94, בגלל סיבות ביטחוניות, השוק הזה נסגר, הפסיק להיות פעיל, ואז אמרו פה התושבים, עד עכשיו היה תירוץ, נכון? מה שהיה הוא שיהיה. עד עכשיו הירדנים הזכירו לעיריית חברון, אז אנחנו ממשיכים. אבל עכשיו, כשעיריית חברון כבר לא מפעילה את השוק הזה, זהו, מסיבות ביטחוניות הוא נסגר, אז אפשר להשתמש בו. אז אמרו במשרד המשפטים, נכון שעיריית חברון עכשיו פיזית לא פה,
אבל הזכות המופשטת שלהם לחזור לפה, מה שנקרא במידה ויש שלום, היא עדיין עומדת. קוראים לזה דיירות מוגנת. והדיירות המוגנת, כן, היא מגינה על עיריית חברון, ואסור להיכנס ולגור פה בבתים. אחרי הרצח של שלהבת פס, הגיעו לכאן 9 משפחות, ופשוט באופן יזום, 6 משפחות נכנסו לכאן, עוד 3 משפחות נכנסו לכאן, התחילו ממש לתוך החנויות, התחילו לגור בפנים, גרו, התגוררו כאן, מתחילים לעשות כל מיני דברים עם המינהל האזרחי, לנסות לאשר את זה, אבל הדברים נתקעים. אחרי הגירוש מגוש קטיף, בינואר של 2006, מחליטים גם לפנות את המשפחות שנמצאות כאן. מתחיל מסע ומתן מול הממשלה והצבא. מי שניהל את המסע ומתן הזה מטעם הצבא היה מפקד יהודה ושומרון דאז, יאיר גולן. היום זה. ומה שהצבא והממשלה מציעים פה למשפחות זה ככה. הם אומרים, תקשיבו טוב, אתם נכנסתם בלי אישור. בואו תצאו ונכניס אתכם באישור. ישבו כאן כל המשפחות בבית כנסת אברהם אבינו, התחילו לעשות דיונים עד 2 לפנות בוקר, הרב לוינגר פה אמר, עובדים עלינו בעיניים, אבל בסוף עשו הצבעה והחליטו להתפנות. התפנו, וכמובן שלא חזרו. לא נתנו לחזור, משרד המשפטים חזר בו. בקיצור, יום אחד היה פה איזו חתונה גדולה, הרבה בלגן, ומשפחת בר כוכבא מחליטה להיכנס לבפנים חזרה, שעל פי המסמך הזה, הדיירות המוגנת הזאת כבר לא קיימת, ואפשר לממש כאן התיישבות יהודית. מי אמר את זה? מנדלבליט, היועץ המשפטי לממשלה. בעקבות המסמך הזה, הערכות הן שבית המשפט יאפשר להקים פה שכונה, ולכן כבר התחילו כאן בתהליך תכנון, הולכים להרוס כאן את 2 המבנים, הולכים להקים כאן כ-70 יחידות דיור, משהו שהולך ממש להכפיל פה את כמות התושבים, וזה אחד הפרויקטים הבאים של היישוב, 70 יחידות דיור כאן בשוק הסיטונאי. אז אגב, ממש לפני... אחר כך על 29, על ראש הקהילה. לא, נעשה את זה בבית הדסה, נדבר על זה בבית הדסה. עשינו כאן חפירת הצלה ממש לפני כמה חודשים, לא מצאנו שום דבר מעניין, קצת חרסים מהברונזה, זה סתם שתכירו, ואנחנו עכשיו ממש ברגעים אלו, עוברים פה דרך מה שנקרא כיכר גרוס, ופונים ימינה לכיוון בית הדסה, נעשה שם גם קצת הפסקה, להכניס משהו לפה, שירותים, וניכנס לתוך המוזיאון. סליחה? שימו לב לרחוב שאנחנו עוברים בו, כל הבתים למעלה עוד מאוכלסים, למטה אתם רואים כאן חנויות נטושות, זה בדיוק מה שסיפרנו מקודם. זאת התחנה המרכזית של חברון. זאת אומרת שאם מכאן ממשיכים... טוב רגע, אני לא צריך את זה, נכון? אם כאן... אם כאן אני ממשיך צפון, אני מגיע לירושלים, ואם אני ממשיך דרומה, אני מגיע לבאר שבע. ולכן פה הייתה תחנה מרכזית, עד לפני כמה שנה אפילו, אם עברתם פה הייתם יכולים לראות את הרציפים, עכשיו הרסו אותם והשאירו פה רציף אחד, ועשו פה חפירות הצלה, לקראת מבנה שהולך לקום כאן, הולכים להיות כאן מעל ל-30 יחידות דיור במקום הזה, לפני שלבחוץ מהשוק הסיטונאי, פה עוד 30 יחידות דיור, ולפני שבנו אותם, עשו כאן חפירת הצלה, מצאו כאן כבשני זכוכית מאוד מאוד נדירים, מתקופה היובית ואולי אפילו צלבנית, ועכשיו הולכים להרים פה את המבנה, היה כאן מי שזוכר בסיס שקראו לו בסיס מתקנים, אז הקימו עבורו מבנה חדש, אתם רואים את זה שם, המבנה הלבן הזה, שם זה בסיס מתקנים החדש. אז המתקנים היה פה. המתקנים היה פה והזיזו אותו. הזיזו אותו. כאן היה פעם קרוונים והיו פה נכנסים ביחד. כן. בתוך הרציפים. בדיוק, בדיוק. יש פה חול, יש פה חול בבני נעים. ומאחורה ישיבת שווה חברון, עוד מעט אנחנו, אתם תעברו פה את השלטים, אתם תראו אותם מאחורה. זה כביש 40. יהודים, יהודים, יהודים. כן. אסף, זה כביש 40 כאילו? 40? שבאר שבע חבר'ה 60? לא. כביש 60 אתם מתכוונים. כביש 60 הוא הולך בציר צפון דרום, אנחנו עכשיו בציר מזרח מערב, ואם ממשיכים פה ישר, מתחרברים בעצם לכביש 60. בנעים נמצא מדרום לחברון. כן, הוא מפנה לשם. זה טעות, זה לא יתעקם להם השלט. בני נעים זה אזור שנמצא דרומית לחברון, שם, כשנוסעים, עוברים את קריית ארבע, אז בסדר, זה שעתיים הליכה. שעתיים הליכה לעשות כבשנים. ובשביל ה... נשניקה תעשייה. גם אם זה היה נכון, זה לא קורסים מהבעלות. יש מומה יקרים, קפה שחור, משהו. בית הדסה, אנחנו הולכים להיכנס פנימה. לפני כן, רק שימו לב לעיצוב של המבנה הזה.
מישהו פה שאל פשוט, אתם רואים את כל העמודים והכותרות. העמודים והכותרות האלה הם פרי מעשיו של אומן בשם רטב אבו חייקל, ששייך לחמולה שלמה שנמצאת פה בחברון. ומי שמסתובב פה בהמשך רואה עוד כל מיני איתורים כאלו שמאוד מזכירים את מה שאתם רואים כאן, זה שייך לאותו האומן. אז זה רק היא נשאלה השאלה. מבחינת שלום אריה, הנה אריה משקיף עלינו מלמעלה. מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נרד למטה, בסדר? ניתן כמה דקות לשירותים אוכל מי שצריך. והשטח הזה זה שטח שנרכש על ידי הרב חיים רחמים יוסף פרנקו בשנת 1893. על השטח הזה ייבנה מבנה בין שתי קומות, אחר כך בשלב מאוחר יותר ייבנו עוד קומות נוספות. המבנה הזה שימש כמרפאה בשלב מסוים, או יותר נכון שימש כבית חולים, בשלב מסוים לוקח את חסותו על המבנה בית ארגון הדסה, מכירים? הדסה אנקרם, הדסה הרצופים, כן? ולכן השמו של המקום הוא בית הדסה. הייתה כאן מרפאה שנתנה שירות גם ליהודים, גם לערבים, והמבנה הזה היה חלק מאוד מאוד משמעותי מהקהילה. בסמוך למבנה הזה היו כאן עוד מבנים שהתגוררו בהם יהודים. כשנצא החוצה נצביע על בית חסון ובית קסטל ובית של משפחת עוד חסון היה, ומשפחת מזרחי ומשפחת אבו שדיד. היה פה לא מעט משפחות יהודיות במרחב הזה, משפחות שכבר יצאו מחומות הרוב היהודי, כן, והגיעו לכאן או הגיעו לכאן ישירות. והמקום הזה היה מקום, כן, שוקק חיים. בסמוך, כן, אנחנו מדברים על סוף מאה ה-19 וראשית המאה ה-20. בסמוך התגורר כאן הרוקח של בית החולים, בן ציון גרשון. ובמהלך מאורעות תרפ"ט, היהודים שמתגוררים כאן, כן, חלקם הגדול לנרצחים, כשרצו להיכנס לבית של בן ציון גרשון הרוקח, אז הבת שלו כוכבה סיפרה שהפורעים לקחו אישה ערבייה, אמרו לה לדפוק בדלת ולהגיד שהיא בהיריון וצריכה עזרה. והם ידעו שבן ציון גרשון, שהיה אדם מיוחד, מאוד גומל חסדים, זה הלב שלו לא יעמוד לו, והוא מהר יפתח את הדלת. הוא היה אדם מיוחד, בן ציון גרשון. יש לנו תמונות של כל הנרצחים, לא אין תמונה. הוא נהג שלא להצטלם. בכל אופן, אז לפי מה שסיפר לנו כוכב, אז דופקים שם בדלת, ובן ציון ואשתו רבים ביניהם האם לפתוח או לא לפתוח, ובסופו של דבר הוא פותח את הדלת והפורעים נכנסים לבפנים. אשתו נפצעה קשה ומתה אחר כך בדרך לירושלים, הבת שלו נאנסה ונהרגה, שתי בנות שלו, כוכבה ויהודית, נותרו עם ממש שריטות בנפש לכל החיים. וכן, הם היו בבית בפנים וניצלו, אבל לא ניצלו מה שנקרא, ניצלו פיזית אבל לא נפשית. ולמעשה באמת זה רק סיפור של משפחה אחת, אבל כך היה גם סיפורן של עוד משפחות רבות. במשך שנים ערבים לא רצו להיכנס לתוך הבית הזה, בית הדסה, כי הם טענו שעוד שומעים את הקולות של הנרצחים מהדהדים פה בין הקולות. אבל על בית הדסה, גם בשנים שלא היינו פה, עדיין היה לנו את הקושן, כן? את השטר שאומר שהשטח הזה הוא אדמה, כן? ומבנה של יהודים. אני אתן עכשיו קצת סקירה לשיבה לחברון אחרי מלחמת ששת הימים. לא הזכרת את יושב ראש הקהילה. או, אז הנה, מזכיר. כן, שאלו אותי, הזכרתי כשסיפרנו על מראות תרפ"ט, אז הזכרנו שרבים מהקהילה היהודית בעצם הסתתרו בביתו של אליעזר דן סלונים. אז הזדמנות גם להזכיר, כן, אליעזר דן סלונים שהיה מנהיג הקהילה, מתוך אותם 70 שהתכנסו אצלו בבית, נרצחו 24 איש. והניצולים זוכרים את הצעקות של אהרון סלונים, בן החמש הקטן, מסתכל על אבא שלו, אליעזר דן, רגע לפני שרצחו את שניהם, ואומר לו, אבא, החברים שלך באו להרוג אותנו. ואגב, מצאו בגדים של אליעזר דן את הטבעה שלו, מצמת בדם, מטופלת, והוא אומר שם ביטוי שהוא לא נאמר ספציפית על האירוע של הפרעות, אבל הוא כותב שם, אל תזכרו אותי לרע. כלומר, כן, לא, כן, לא לשפוט אותו. אז זה לא היה בהקשר של הפרעות, אבל גם אנחנו לא נשפוט. אם כי אין ספק, כן, כן, אבל אין ספק שהאירועים הללו, כן, הם אירועים שאפשר ללמוד מהם לדורות, וכמובן, אירועי השנים האחרונה, השנה האחרונה, כן. לא שלא למדנו, כן. טוב, חברים, עברו שנים, אביב 1967, כן, מתח גדול, הצפי שבמלחמה המתקרבת יהיו 40,000 הרוגים, הרבנות הראשית קונה קילומטרים של ניילונים כדי לעטוף את הגופות, הגנים הגדולים בארץ מוכשרים להיות בתי קברות, נכון? לא נעים לי שאני מספר לכם, אתם צריכים לספר את זה לי, נכון? חלקכם. בכל אופן, מה שקורה הוא שבאותו פרק זמן, מה שקורה שהרב לוינגר, הרב של מושב נחלים, עומד בבית הכנסת ונותן דרשה. הוא אומר, חברים,
אמנם אנחנו בתקופה של פחד ומתח בהמתנה, אבל דווקא המלחמה המתקרבת, מתוכה אנחנו הולכים לראות ישועה גדולה. מדינת ישראל תתרחב, ועוד חבלי ארץ שהרבה שנים לא זכינו לבקר בהם. אשתו הרבנית מרים נפטרה לא מזמן, אנחנו מגיעים אליה לשיחות, והיא סיפרה לנו שהיא יושבת בעזרת נשים, והיא כולה מתפדחת, כי כל הנשים צוחקות, מסכנה, היא נישאה להוזה הזיות. מדינת ישראל תתרחב, מה פתאום? כולנו נמות, והאחרון שיוצא שיחבא את האור. ואז נכנסת למלחמה, אנחנו משחררים את הרבית, את קבר רחל, והרב לוינגר, בשתיים לפנות בוקר, מתקשר לכל השרים ולחברי הכנסת, ואומר, הנה, קיבלנו את ארץ ישראל המקראית על מגע של כסף, וזה הזמן לבוא וליישב אותה, את חברון ואת שכם ואת שילה ואת כל המקומות שמוזכרים בתנך. אבל הדבר הזה לא כל כך הולך מהר, נכון? שר הביטחון יסנן וראש הממשלה לא יסכים לדבר. הרב לוינגר חובר לעוד יהודי, לא שומר תורה ומצוות, בשם אליקים העצני, מרמתכם, וביחד הם מכנסים אנשים מארץ ישראל השלמה ועבד על החזקת השטחים ואנשי מרכז הרב, וביחד חושבים מה לעשות. יגאל אלון אמר לרב לוינגר, אל תנסה דרך הכנסת. אתה צריך לקבוע עובדה בשטח, ואתה תראה איך כל העם יבוא אחריך. פה בחברון יש מלון שקוראים לו מלון פארק, באותו הזמן מלון שהיו מתארחים בו שכי מהמפרץ ומערב הסעודית, אבל במלחמה המלון הזה ספג פגיעה כלכלית קשה. הבעלים של המלון, קוראים לו פיאז קוואסמה, צריך כסף. הרב לוינגר פונה אליו, רוצה להביא קבוצת תיירים. מהר מאוד אותו קוואסמה מבין שלא מדובר בתיירים משוויץ, אלא ביהודים, אבל מה שיותר מעניין אותו זה הכסף. ולמעשה, בערב ליל הסדר של שנת תשכ"ח, שנה אחרי המלחמה, קבוצה של בין 80 ל-100 יהודים מגיעים לחגוג את ליל הסדר כאן במלון פארק בחברון. הרב חיים דרוקמן הוא זה שעורך את הסדר, אהוד אולמרט עומד שם עם נשק על הגג ושומר על אותה חבורה, ועוד היו שם עוד כמה גם דמויות נוספות מעניינות. ולאחר ליל הסדר, לאחר ליל הסדר, יום ראשון, מתחילים להגיע, גם, קודם כל עשו סוג של, זה מן, עשו שם מסיבת עיתונאים שכזו, ואמרו דרישת שלום ממתנחלי חברון. כאן נוסד השם הזה, מתנחלים, כן? פה זה מתחיל. ואחר כך לאורך חול המועד מגיעים אנשים לבקר, נתן אלתרמן, ומגיע רחל עינית בן צבי, ומגיע רב צבי יהודה, וברך, כן, מציב גבול אלמנה, ומגיע יגאל אלון, ובאמת מגיעים הרבה מאוד. כשרחל עינית בן צבי הגיע, ככה רבנית מרים סיפרה לנו, כבר זה היה הסוף, סוף של חול המועד, ולא היו הרבה אנשים, אבל היא אמרה להם, אל תתביישו. גם כשאנחנו הקמנו את המושבות והקיבוצים הראשונים, היינו קומץ של אנשים. בסוף, גם אתם, אם אתם מעט, בזכותכם ישוב יישוב יהודי לחברון. אחרי חול המועד, מוחמד עלי ג'אברי, ראש עיריית חברון, שולח מכתב ללוי אשכול. הוא כותב לו, אם אתה לא רוצה שחברון תקבל שוב שם של מרחץ דמים, כדאי שתפנה את החבורה הזאת מחברון. הצבא לוקח עליהם את חסותו, והם עוברים ממלון פארק אל הממשל הצבאי בחברון. הייתה מצודה טיגארט בצורה כזאת של האות ח', בצד אחד יושבים אסירים ערבים, בצד שני חיילים, ובצד שלישי המתנחלים. כל משפחה מקבלת חדר, חיים שם כמו בקיבוץ עם חדר אוכל משותף, וככה הם נמצאים שם בתנאים לא תנאים במשך 3 שנים. לאחר מכן לוי אשכול נפטר, גולדה מאיר מחליפה אותו, והיא אומרת, תשמעו, אם אתם רוצים, אני יכולה לתפוס פה, תתפסו פה איזו גבעה, תקימו שם יישוב, כן? וזה מה שאני יכולה אפשר פה, לבית הדסה, ואמרנו זה לזמנים אחרים. אבל לתפוס פה איזו גבעה, להקים שם יישוב, זה אני מסכימה. הדבר הזה גורר ויכוחים גדולים. מצד אחד, יש פה הזדמנות להקים כאן יישוב ליד חברון. מצד שני, רצינו לחזור לפה, נכון? לבית הדסה, לשכונת אברהם אבינו, לחברון הקדומה. בסופו של דבר מחליטים ללכת על הרעיון, וכך קם היישוב קריית ארבע. בתנך קריית ארבע חברון אותו מקום, היום אנחנו בשפה היומיומית מבדילים בין קריית ארבע היישוב היהודי לבין חברון העיר הערבית. אבל חברון, כן, אברהם אבינו, בית הדסה, התל, הכל עדיין נותר רק מיהודים. הכל השתנה בזכות אישה אמיצה אחת בשם שרה נחשון. שרה וברוך נחשון הם חסידי חב"ד, הם היו בממשל הצבאי, אחר כך בקריית ארבע. כשנולד להם הבן התשיעי שלהם, הם החליטו לערוך לו ברית במערת המכפלה. אמרו לגברת נחשון שזה אסור. למה אסור? כי למערת ברית זה אומר להכניס יין. יין מרגיז את המוסלמים, אז אסור לערוך ברית
במערת המכפלה. שרה וברוך החליטו שאת הברית הזאת הם יקיימו בסוד. מזמינים עלי אורחים, אל תגלו, עושים ברית במערת המכפלה. הייתה גברת אחת שלא ידעה שזה סוד, מה נעשה? היא מגיעה, פתאום היא רואה איזה חייל שהיא מכירה. היא שואלת אותו, מה אתה עושה פה? הוא אומר לה, מה את עושה פה? אני לברית של נחשון. איך שהיא אומרת את זה? הוא מתחיל לרוץ, היא הבינה שהיא עושה פדיחה, מספרת שמה לסרה, בקיצור, באמצע הטקס נכנס איזה שוטר, ברוך אתה עצור, אתה הכנסת יין למערת המכפלה. שמים אותו באזיקים, לוקחים אותו למשטרה, את הטקס הם יסיימו כבר למרגלות המבנה, ולילד הם יקראו אברהם ידידיה. אין שם יותר מתאים לכל הילד שנולד שעשו לו ברית במערת המכפלה מאשר אברהם ידידיה. אגב, את ברוך שחררו באמצע הלילה. מסתבר שהשוטרים שהחרימו את הבקבוק יין, שמו את הבקבוק בתחנת משטרה. אחר כך באו שוטרים אחרים, ראו בקבוק יין, מה עשו? שתו, הראיה נעלמה, והתיק נסגר מחוסר עניין לציבור. וקיצור, הסיפור משעשע, אבל הוא נגמר באופן טרגי. כי כעבור 4 חודשים, אברהם ידידיה הצעיר נפטר ממוות בהריסה. אחת לפנות בוקר הוא עוד אכל, למחרת ב6 בבוקר כבר לא היה בחיים. את הפטירה שלו קבעו בירושלים, ושרה מחליטה שאת הבן שלה היא לא תקבור בירושלים, וגם לא בקריית ארבע, היא תקבור אותו בבית העלמין העתיק היהודי של חברון. אמרו לה אסור. למה אסור? גברת נחשון, אמר לה אלוף פיקוד המרכז, את יום אחד תרצי לבקר את הבן שלך בחברון, את לא תוכלי, את חברון עוד יחזירו לערבים. אבל שרה התעקשה. הצבא מעמיד מחסומים בין קריית ארבע לירושלים, ובמחסום עומדים חיילים ומקבלים פקודה. כל רכב שעובר, אתם בודקים. אם יש שם אישה ותינוק, תעצרו אותם בצד, שהמשוגעת לא תקבור את הבן שלה בחברון. מישהו מקפיץ את שרה, הם נוסעים עם הרכב, מגיעים אל המחסום, שרה מיוזמתה יוצאת, לוקחת את הבן המת שלה בידיים, נעמדת מול החיילים, ואומרת להם, אתם אמנם קיבלתם פקודה, אבל אני קיבלתי פקודה מלמעלה. היא עוקפת את המחסום, ומתחילה לצעוד. והיא הולכת והולכת, החיילים מאחור לא מבינים איפה זה נפל עליהם, לא יודעים מה לעשות, ועובר ממפקד למפקד, עד לשר הביטחון שמעון פרס, ופרס אומר, יאללה, תיתנו למשוגעת הזאת לקבור את הילד. מגיע איזה קומנד קר, מקפיץ את שר הנחשון לבית העלמין, כל אנשי קריית ארבע כבר חיכו שם, קוברים את אברהם ידידיה, ושר הנחשון נעמדת מעל הקבר של הבן שלה, ונושאת הספד מצמרר. היא אומרת שם, אני שרה, קוברת כאן את אברהם בני, כמו שלפני 4,000 שנה, קבר כאן אברהם את שרה אשתו. היא מזכירה את המדרש על האבא והילד שהולכים בדרך, והילד שואל את האבא, אבא, מתי נגיע לעיר? ואבא אומר, בני, כשתראה את בית העלמין, תדע שהגענו לעיר. אם יש קבורה יהודית, השלב הבא יהיה יישוב יהודי. עוברות עוד כמה שנים, ובסוף שנות ה-70 יש הקפאה בקריית ארבע, לא נתנו לבנות את השכונה שהיום קוראים לה שכונת גבעת האבות, איפה שגר השר לביטחון לאומי וגם אליהו ליבמן ועוד רבים וחשובים. וכיוון שלא נותנים שם לבנות, יש שם את המשטרה, וכיוון שלא נותנים שם לבנות, אז התחיל דיונים ועניינים, באספה של התושבים, ברוך, בעלה של שרה, דופק על השולחן ואומר, חברים, זה אולי סימן משמיים שאנחנו קצת שכחנו את הדרך. רצינו לחזור לפה, לבית הדסה, לאברהם אבינו, לחברון הקדומה. זה טוב שהקמנו יישוב, אבל זה לא מספיק, לפה רצינו לחזור. בעקבות אותה ישיבה לילית, מחליטה קבוצה של נשים, בראשותה של הרבנית מרים לוינגר, לבוא ולהיכנס למבנה הזה. כבר היו ניסיונות קודמים להיכנס לבית הדסה, ולכן הכל היה כאן מוקף בגדר תיל. בקומה העליונה מעלינו יושבים חיילים, ודואגים שאף אחד לא ייכנס פנימה. ובאישון לילה, מסעית, מועמסים על המסעית מזרנים וצלחות והששיות נב. אנחנו מדברים עכשיו על 1979, כן? וכמובן גם נשים וילדים, כ-40 נשים וילדים, היו שם 13 נשים, השאר ילדים, שאנשים מהיגות את הילדים שלהם באמצע הלילה, אם עליהן הולכים, הפתעה, מכניסים את כולם לתוך המסעית, המסעית נוסעת. אנחנו נכנסנו למבנה הזה מהכיוון ההוא. המסעית מגיעה לרחוב שמאחורינו, רחוב השלל, מי שמכיר. תלמידים מישיבת חינוך חורקים מהמסעית, מתחילים לגזור את גדרות התיל. לאחר מכן, בשקט בשקט, שמים פה סולם על החלון הזה. בשקט בשקט, אישה אחרי אישה, ילד אחרי ילד,
נכנסים לבפנים. זה החלון המקורי. והחיילים לא שמים לב. לפני החיילים למעלה לא קולטים שום דבר. לפני כן, לפני שהם נכנסו, לפני שהם עלו למסעית, הרבנית סיפרה לנו, הרב לוינגר מביא לה שני מטטים. היא אמרה לו, למה? הוא אמר לה, תיכנסי, תביני. הזבל היה פה עד לרצפה, כל החלונות עקורים ממקומם, בלגן שלם. הם מהר מנקים מה שמנקים, פורסים מזרנים, מי שמצליח לישון נרדם, ואז בבוקר, הילדים קולטים איפה הם נמצאים, מתחילים לשיר. ושאבו בנים לגבולם, החיילים מלמעלה שומעים את השירה, יורדים, שואלים את הילדים, בבונה, היינו פה כל הלילה, איך נכנסתם? אז אחד הילדים מצביע לסולם, אומר, אתה רואה את הסולם? שמעת על יעקב אבינו? עשה לנו סולם יעקב, ונכנסנו. קיצור, החייל לא הבין מאיפה זה נפל עליו. הגיע לכאן פואד בן אליעזר, שאז היה מפקד של יהודה ושומרון, הוא אמר לרבנית, לרבנית לוינגר, אתם השתגלתם על כל הראש. תסתכלו את המקום הזה, אתם תחטפו פה קדחת המערות. הרבנית לוינגר אמרה לו, גם בחדרה וגדרה היה בהתחלה קדחת, ובסוף קמה מדינה. אנחנו נשארות כאן עם הילדים, וישוב התיישבות, תשוב התיישבות יהודית לחברה. בקיצור, עוברים עוד כמה ימים, אנחנו נאמר על 1979, עוברים עוד כמה ימים, מביאים קצת ספסלים, מכניסים כמה דברים, קצת גז, עניינים, ואז מתקבלת החלטה בממשלה. אתם רוצות להיות פה עם הילדים שלכם, בסדר גמור, אבל אתם נשארות כאן, אף אחד לא יכול לבקר אתכם, ומי שמכן שתצא, לא תוכל לחזור. עכשיו, לא היה פה כלום, לא היה פה שירותים. לקחו כאן שני כוחים, נמצאים שם, שני כוחים, באחד שמו וילון ורוד, בשני שמו וילון ירוק, זה השירותים. אין מקלחת, חוץ לי ונטלה, זה היה מקלחת. את הילדים, כמו שעושים עגלת כלים בפסח, ככה עושים לילדים. מתיחים סיר גדול, מכניסים ומוציאים, ככה מקלחים אותם. לילדים, אגב, זה היה מאוד כיף, כי אין בית ספר, אין מקלחת, כן? ואי אפשר לעשות קניות. לקחו, איך עושים קניות? היו מגיעים הגברים מבחוץ למבנה, משלשלים חבל עם הגז, בחבל יש גם רשימת קניות, ואז הוא הולך לסופר, שם ומחזיר. יום אחד הייתה פה אחת בהיריון, קראו לה שושנה פרץ, היא הייתה בהיריון. רשמו בפתק חבילת לידה. אחד החבר'ה פה למטה מקבל את הפתק, הולך לסופר, ביצים, חלב, חבילת גלידה! יש ילדים בבית הדסה, גלידה לכל הילדים בבית הדסה. בקיצור, כל דבר קטן פה היה אירוע גדול, גם סיפורים משעשעים, אבל אגב, הילדה נולדה, איך קראו לה? הדסה, הדסה. כן, שתאריך ימים, בכל אופן, לא, זה לא הדסה שלנו, אבל הדסה אחר. בכל אופן, היה פה הרבה מאוד סיפורים משעשעים, אבל גם הרבה מאוד מסירות נפש. אחרי חודשיים, מאפשרים רק לנשים ולילדים לצאת ולהיכנס, באזור החגים, הם נכנסו פה באזור חודש יער, באזור החגים כבר מאפשרים גם לגברים להיות כאן, חלק עוזבים, ואחרי שנה מאז הכניסה, יש כאן שלוש משפחות. משפחת ליבמן, משפחת אוריאל ומשפחת לוינגר. עכשיו כל ערב שבת, והם לא פה בשלב הזה, כבר יצאו. כל ערב שבת היו מגיעים לכאן תלמידים מישיבת ניר, בהתחלה היו רוקדים בחוץ, אחר כך בפנים, עושים פה תפילות, עניינים. עכשיו בערב שבת פרשת אמור, 1980, מגיעים לכאן גם תלמידי ישיבת ניר. מי שהגיע לכאן ראשון היה הרב לוינגר, הוא נכנס דרך השער שגם אתם נכנסתם. בנס הוא גם משאיר את השער פתוח, זה מאוד עזר אחר כך. אחריו מגיעים תלמידי ישיבת ניר, בלי שהם יודעים שבגגות מסביב עורבים ארבעה מחבלים, ואיך שמגיעים ירי של רימונים ומטעני חבלה, כן, וכמובן ירי על אותם חבורה, חמישה נהרגים באותו הלילה, אחר כך עוד אחד נפטר מפצעיו, וסך הכל שישה נהרגים. בעקבות האירוע הזה מאשרים באופן רשמי את ההתיישבות כאן בבית הדסה. לאחר מכן ייכנסו גם לבית חסון הסמוך, לשכונת אברהם אבינו, מאוחר יותר כמובן גם לישיבת שווה חברון של היום, בית רומנו, יקימו למעלה את אדמות ישי, וכל המקומות הללו הם מקומות שהם היו בהם רכוש יהודי וגרו בהם יהודים, והיום אנחנו חוזרים אליהם. בעצם מהשלב הזה של הסיור אנחנו הולכים לספר סיפור אחר, את הסיפור של בתים שהיו שייכים לערבים ואנחנו רוכשים אותם, כן, בכל מיני תחבולות ומה שנקרא תחכומים, והם מצליחים להרחיב את היישוב היהודי לא רק לנכסים כמו בית הדסה שהיו שייכים אלינו בעבר,
אלא גם למקומות ונכסים נוספים. אז זה יפתח את הסיור הבא שלנו. אני רק נעבור גם ליד אחד דוד ונדבר. לפני כן אני רק אגיד עוד איזה שתי נקודות. אחד הילדים, שלא היה מהילדים שנכנסו לבית הדסה, אבל הוא היה משפחת ליבמן, שהיו פה בסוף הסיפור, קראו לו אליהו. הוא היה אז בן 10, והוא זוכר היטב את אותו פיגוע שנרצחו בו שישה בחורים, וגם פיגועים אחרים. לימים, אליהו ליבמן, היה עד לא מזמן ראש מועצת קריית ארבע, ותייסיר אבו סננה, המחבל מרצח השישה, הוא השתחרר בעסקת ג'יבריל, והיום הוא ראש עיריית חברון. אנחנו לא מדברים איתו, אנחנו מדברים רק עם הסגן שלו. ראש עיריית חברון, הערבי של היום, הוא פשוט רוצח, מחבל, זה המצב. קוראים לו תייסיר אבו סננה. ואני אגיד עוד כמה דברים. בהתחלה, היישוב היהודי בחברון לא נחשב ליישוב בפני עצמו. עמותה, כן? עמותת מחדשי היישוב היהודי בחברון. לצד העמותה שהתעסקה פה בבתים ובתחזוקה של הבתים ורכישת בתים וכו' וכו', הייתה גם ועדה מוניציפלית שהתעסקה בחינוך ורווחה ודברים כאלה. לפני ממש בערך 3-4 שנים, היישוב היהודי בחברון הוכר כיישוב וכמועצה בפני עצמה. לכן היום יש את המנהלת של היישוב היהודי בחברון, לצידה העמותה עדיין קיימת, אבל התהליך הוא להעביר את סמכויות העמותה אל המנהלת. מי שעמד עד לא מזמן בראש המנהלת היה הרב הלל הורוביץ, בטח מכירים, הוא גם התעסק הרבה בהר הזיתים ובדברים נוספים, הרב הלל הורוביץ. היום הוא כבר עבר לתל אביב, והיום ראש מועצת היישוב היהודי בחברון זה אייל גלמן, מי שמכיר. היה הקב"ט, עכשיו הוא ראש המועצה, והוא גר בבית השלום, אנחנו נבקר שם בהמשך היום. קריית ארבע ב-1971. לגבי המוזיאון, אז היום פעיל כאן מוזיאון, כל מוזיאון מורכב מחדרים חדרים, כל חדר מדבר על תקופה אחרת, אנחנו לא נעבור פה בין כל החדרים, וכל חדר יש גם סרטון וגם מוצגים וגם תמונות, אז אנחנו עשינו היום רק ביקור נקודתי. יש פה גם סרט של 17 דקות, שהוא גם ככה סרט כזה עלילתי שסוקר ככה את היישוב בחברון, כבר ראיתם פה במסגרת הזה, ו... הייתם? חנכתם, מעולה, מעולה. אנחנו נסתפק בסרטון קצר שיוקרן פה מעליי, ובזה אנחנו נמשיך הלאה. אז ברשותכם, אני אלחץ ממש פה. בהתחלה לא רואים, רק שומעים. עכשיו יוצאים למפגש עם יפעת אלקובי. יפעת היא מעמותת ארכיבי שעוסקת בגאולת הבתים. היא תקבל אותנו בבית החירות, בית חדש חדש שנגאל, אז ככה יהיה לנו גם מפגש מקרוב עם מי שעוסק במלאכה. שימו לב, המוזיאון נתן לנו כאן את הכניסה לפה ממש בחינם והכל, אז תודה רבה להם. מי שמעוניין בכל אופן לתת איזושהי תרומה ליישוב, להביא להם איזה 20 שקל, כן, באופן אישי, אז מוזמנים, אבל בגדול הם נתנו לנו בחינם, מי שרוצה לתרום את זה. אז כל אחד מה שהוא מרגיש, אנחנו מכאן יוצאים החוצה, וממשיכנו את הפיגוע, הפיגוע התרחש ממש כאן, הבתים שהמחבלים היו עליהם, אז חלק מהמחבלים היו ברחוב, וחלק על בתים שהיו כאן, ממש לאחר הפיגוע פוצצו את הבתים האלו, והיום יש כאן את הגן הזה. אבל אני רוצה להצביע גם על כך שהאזור הזה היה מלא במשפחות יהודיות, כן? עד למראות תרפ"ט. תראו, כאן היה משפחת אבו שדיד, וכאן היה משפחת חסון, ומשפחת קסטל, ולמטה רוקח בן ציון גרשון, והנה בית הדסה, הקומה העליונה ביותר, זה משהו כבר חדש, והנה מצד שמאל, גם כאן גרו משפחות יהודיות, ושם היה גם שניאורסון. בקיצור, כל המקום הזה היה שוקק. אגב, לא הזכרתי, אבל גם אחרי מראות תרפ"ט, בשנות ה-30, היהודים שחוזרים ועושים כאן איזושהי התיישבות קטנה שלא צלחה, זה היה פה באזור של בית הדסה. בכל אופן, אם אני חוזר לפיגוע, אחרי הפיגוע שהיה כאן, אז תלמידים מישיבת מרכז הרב, ובראשם הרב אבינועם הורוביץ, מגיעים לישיבת ניר כדי לחזק את התלמידים אחרי הפיגוע. ראש ישיבת ניר, ישיבת ניר בנון, בקריית ארבע. ניר בקריית ארבע. ראש הישיבה, הרב ולדמן, אמר להם, מי שצריך לחזק, זה לא אותנו, צריך לחזק את המשפחות פה בבית הדסה. אז הם מגיעים לכאן ויושבים ולומדים, ובשלב מסוים הרב לוינגר אומר לאבינועם הורוביץ הצעיר, נו, אז אולי כבר נקים פה ישיבה. וככה קמה כאן ישיבת מתנחלי חברון. אחרי שבועיים שינו את השם, ישיבת שווי חברון. בקיצור, הם היו כאן,
אחרי כמה זמן כבר צר המקום, עוד משפחה נכנסה, ואז היה צריך למצוא מקום חדש. עכשיו, כל מה שאתם רואים כאן, זה גרו פה בעבר, כן, עד למרות הרפל, ומשפחות יהודיות. בתקופה הירדנית השתלט על זה איזה רופא ירדני, הכל היה שם מלא בכל מיני בקבוקים שלו, ולא היה שם כלום. עכשיו אמרו, ניכנס לכאן פתאום, הצבא יוציא אותנו. צריך לעשות את זה מה שנקרא בחוכמה. אתם רואים שיש פה גרם מדרגות, ויש שם מרפסת. גרם המדרגות לא קיים, רק מרפסת בזמן הסיפור שלנו. מה עשו? לקחו סולם ארוך, השעינו את הסולם על המרפסת, ואז כל פעם היה אפשר להיכנס למעלה, הסולם היה מחובר בחבל, וכשהם נמצאים למעלה, אפשר לשחרר את הסולם, אף אחד לא יודע שהם בפנים. ככה היו פה תקופה. יום אחד הגיע לכאן לביקור, אריק שרון. אריק שרון, בתקופה היותר, כן, חיובית, מבחינת היישוב, הוא מגיע, הוא אז היה שר הביטחון, והרב אבינועם, הרב אבינועם, אז הוא היה יותר צעיר, כן, אומר, ננצל את ההזדמנות. אז הוא אומר לו, טוב שהגעת, רצינו להזמין אותך לחנוך את הפנימיות של שבי חברון. אז הרב אבינועם מספר שהוא מגיע לכאן, הוא מעלה את הסולם עץ, ואריק שרון מתחיל לטפס. עכשיו, זה היה סולם נורא ארוך, ומעץ. אתם יודעים, אריק לא היה האדם הכי... זה בעולם. הרב אבינועם מספר שהוא יושב למטה, והוא שיר המעלות עוד רגע. יצור, אריק עולה למעלה, ואז הוא שואל את הרב אבינועם, מה ככה כל פעם אתם נכנסים? אז הרב אבינועם אומר, לא, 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 הזמנו אותך מפה, כשאתה תפתח למטה את הכניסה הראשית. ואז אריק שרון מלמטה פותח את הדלת, אומר, מזל טוב, מזל טוב, והנה עכשיו, אחרי שאריק בעצמו פרץ פה את המבנה, אף אחד לא יכול להערר שום דבר. אחר כך הישיבה עברה לבית כנסת אברהם אבינו, הם היו שם התקופה. אחר כך היה פה, הזכרנו אתמול, היינו בבית רומנו. בית רומנו היה שם בית ספר לבנות, ויום אחד בחור בשם דוד קפולסקי עבר לא רחוק משם, לא ממש בסמוך, והוא נדקר. ואז הוא רץ לשכונת אברהם אבינו, וטיפלו בו שם, טיפלו בו בצורה לא כל כך טובה, הוציאו לו ממש את הסכין מהזה. כל שנה הוא מגיע לברך פה הגומל על הנס שנעשה לו, אבל אמרו לאריק שהרוצח יצא מבית רומנו. לא יודע אם זה בהכרח היה נכון, אבל זה לא היה נכון. בית ספר לבנות של אונרה. כן, כן, בית ספר לבנות. בקיצור, פינו משם את בית הספר. מאוחר יותר תיכנס לשם ישיבת שבי חברון, אבל זה כבר דיברנו אתמול, והיום ישיבת שבי חברון נמצאת בבית רומנו, אנחנו נראה את זה מצד שמאל כשנעבור, ולמעשה עכשיו אנחנו הולכים ישר לבית החירות, לשיחה עם יפעת, בדרך אנחנו עוברים ליד בית השישה, לזכרם של השישה שנרצחו כאן, בית שניאורסון ועוד בתים נוספים, אבל זה כבר נשמור לסיור אחר. היום גרות כאן משפחות, יש כאן בערך 20 משפחות בתוך המכלול הזה, יש כאן למטה את המוזיאון, יש פה ספרייה, יש כאן פה גר נועם ארנון, פה בפנים, פה גר אריה למעלה. איפה יד זכרם? יש פה יד זכרם? לא, לא, יש בית חגי, היישוב בית חגי, כן, הוא קם לזכר שלושה מתוך הזה. חברים, אנחנו מתחילים להתקדם. לפני בערך, כן, 14 שנה, משהו כזה. הבית הזה היה שייך למשפחה עם כמה אחים. בשלב מסוים התחילו לריב אחד עם השני. ואחד האחים אומר לאח השני, אתה רבת איתי, אני הולך להביא עליך את היהוד. בקיצור, יוצרים קשר עם עמותת ארכיבי ורוצים למכור את החלק של אותו אח לעמותה. הנציג של המשפחה קוראו לו פוסני, איתו מנהלים את השיח. בעמותה יש את האנשים שלה, וכשהעסקה מתקדמת אז מחליטים להשתמש באיזשהו מתווך. הוא ירכוש את החלק הזה מחוסני וימכור את זה לעמותה. המתווך הזה שמו היה אבו שאלה, הוא היה גמלאי של הרשות הפלסטינית. כדי שחוסני אחרי זה יוכל להגיד, אני מכרתי לאבו שאלה, לא מכרתי ליהודים. מה היה מיוחד באבו שאלה? אבו שאלה היה גמלאי של הרשות, הוא מאוד מאוד לא סבל את הרשות, כי במשך שנים הם את הכספים שהם צריכים לשלם לו, אבל מצד שני גם היה לו קשרים ברשות, אז הוא היה אדם מאוד מאוד אופטימלי, כן, להיות המתווך בסיפור הזה. הם נפגשים כמה פעמים כדי להעביר את הכסף. אחת הפעמים הם עושים את זה באיזה אתר בנייה פה בדרום הר חברון, ואנחנו מציידים את אבו שאלה במצלמה נסתרת. היא הייתה ממש משולבת בתוך איזה תיק, ואומרים לאבו שאלה, אתה מצלם הכל כדי שאחר כך לא יגידו, לא נתתי, לא פה, לא שם. מהצד השני נתנו גם חוסני מצלמה נסתרת, אמרנו לו, כשאבו שאלה מעביר את הכסף, אתה מצלם הכל, כדי שאחר כך, ככה יוצא שכל אחד מצלם את השני, ולא יודע שהשני גם מצלם אותו.
אז באחד מהמפגשים הללו הם יושבים באיזה אתר בנייה, והם מביאים איזה בלטה לשים עליה את הכוסות קפה, ואחרי זה כשהסתכלנו במצלמה אז ממש רואים שבשלב ראשון הייתה פדיחה, והבלטה הכיסתה את המצלמה נסתרת. אז רואים שהבושלה לא מתבלבל, וככה בנוחות ובקור רוח, אומר לו, רגע, תן לי לסדר פה משהו, מסדר מחדש את הכוסות, מיישר את הבלטה, ועכשיו הכל מצולם, לא שרואים את זה במצלמה נסתרת. בקיצור, כל השיח מתנהל, מועברים הכספים, ואבושלה מבצע את הרכישה. אמרנו לאבושלה, אתה לא גר פה, הוא היה לו גם נכס ברמלה וגם ביריחו, אמרנו לו, אתה לא נכנס לכאן בשלב ראשון, אנחנו לא רוצים לעורר שום חשד. הוא לא כל כך הקשיב לנו, החליט שהוא מגיע לפה, הוא מגיע לכאן, מתחילים מכות בין משפחה אחת למשפחה שלו, בקיצור, מכות בלגן עם עניינים, הרשות הפלסטינית מתחילה לחשוד, עצרו את אבושלה, וכעבור זמן נורא קצר שחררו אותו. למה שחררו אותו? אז מסתבר, כך הוא אמר לחוקר, יש פה בית ספר ערבי לבנות. הוא אמר, אני לא סתם קניתי כאן את הבית, אני קניתי את הבית, ובית הספר ערבי לבנות יש אוצר. ואני רציתי לחפור שם למצוא את האוצר. אם אתה משחרר אותי, אני אתן לך חלק. אני לא יודע אם ככה באמת היה, וזה מה שהוא סיפר לנו, שככה הוא אמר. ובסופו של דבר משחררים אותו. זה לא עזר לה הרבה זמן. אחרי זמן קצר עצרו אותו שוב. ואנחנו בבעיה. כי מהרגע שהרשות הפלסטינית מבינה שהמבנה הזה נמכר בסופו של דבר עבור ליהודים, הם עלולים להכניס לפה משפחות, ומהרגע שיש פה משפחות ערביות, עכשיו להוציא אותם זה בלגן. מצד שני, אם אנחנו נכנסים, אנחנו מפלילים את אבושלה. אז הצלחנו לסדר עורך דין, שלא ידע בכלל, עורך דין ערבי, שלא ידע שמי ששכר את שירותיו הוא בעצם איש שלנו, ועורך דין הערבי הזה סייע לאבושלה, ומצד שני הוא ידע שאם אבושלה הולך להודות, ולהגיד זהו, אין ברירה, אני מרים ידיים, אז לסמן לנו כדי שמיד ניכנס. ואכן המשפט של אבושלה מתנהל, ואותו עורך דין ערבי הוא מסמן לאיש קשר שלנו, ואיש קשר שלנו אומר לעמותה, וככה זה מתגלגל. בסופו של דבר אבושלה מודה, ואיכשהו מודה, ואנחנו מקבלים את המסר, מבינים שכמה שיותר מהר צריך להיכנס. לפני כל בית שנכנסים, אז עושים פה ממש טיהור של הבית, שלא השאירו לנו כאן מזכרות, אז מגיעים לפה החבר'ה של העמותה, עם הציוד, עם כל מה שצריך. איך שמגיעים לכאן, זה היה ב-2012, מחכה כאן ניידת של משטרה. עכשיו היינו בטוחים שזהו, מה שנקרא, נתפסנו. אבל החבר'ה האלה שבאו לטהר את הבית, הם היו נראים כל כך מדוגמים, עם הנשקים, עם הפנסים ועם הזה, שהמשטרה פה הייתה בטוחה שזה פעילות של השב"כ. אמרו להם, יאללה, כנסו. קיצור, נכנסים פנימה, אחר כך מגיעות גם המשפחות, ואז השוטרים הבינו שזה סיפור אחר לחלוטין. נכנסות לכאן משפחות, כעבור שבוע דורשים מהם להתפנות. כמו שהוזכר כאן כמה פעמים, כדי לקנות כאן בית בחברון, לא מספיק שקנית, אתה צריך לקבל היתר עסקה משר הביטחון, ובמקרה הזה זה אפילו היה עוד יותר מסובך, עוד רגע אני אגיד למה. בקיצור, אנחנו מתפנים אחרי שנה, ב-2013, מתקבל היתר עסקה, ולכאורה אפשר להיכנס. אבל אז בית המשפט אמר דבר כזה, לפני שאתם נכנסים, צריך לעבור תהליך של ועדה לרישום ראשון. במקרים אחרים עושים את התהליך הזה אחרי שכבר נכנסנו לבית, פה בגלל שיש פה ערבוב של חלק של משפחה שלא מכרה וחלק שכן מכרה, הם אומרים שקודם כל תעברו את הוועדה. מה זה אומר הוועדה הזאת? זה אומר שמפרסמים פה בעיתונים המקומיים שיש כאן את הרכישה, וכל מי שרוצה לערער צריך לערער. אז כמובן שהרבה ערעורים, היה פה עשרות ערעורים, והוועדה מורחת ומורחת, הם ערכו את זה בכוונה כדי לעכב את הכניסה, וזה נמרח במשך שנים. מגיע כבר 2017 ועוד לא נכנסנו פנימה, הוועדה עוד לא סיימה, ולא נספר עכשיו את כל מה שהיא עשתה בשביל למרוח את זה. ב-2017, אחרי הרצח של משפחת סלומון בנווה צוף, מי שזוכר, החלטנו שאנחנו כתגובה ציונית הולמת נכנסים לבפנים, וגם ככה, לא היה אפשר סתם להיכנס, אז מה עשינו? החלטנו לארגן סיור למשפחות, לכמה משפחות פה בחברון. המדריך של הסיור היה שלמה לוינגר, הוא לוקח את החבל למדרגה השביעית, וכל מי שעבר היה בטוח שהוא מספר על תולדות מערת המכפלה, כשבפועל שלמה מספר על איך עוד רגע הולכים להיכנס לתוך הבית. בקיצור מתארגנים, זה לא היה צפוי מראש, אבל תוך כדי הגיע לכאן איזה אוטובוס עם חיילים, הם ראו סיור, אמרו, או, איזה יופי, נצטרף לסיור. וזה היה כאב ראש אחד גדול, כי זה לא היה בתוכנית, אבל באמת היה פה הרבה מאוד אנשים, ודווקא בסוף זה שהרבה מאוד אנשים, אז דווקא אולי זה קצת עזר, נכנסו פנימה. נמצאות פה משפחות במשך איזה כמה חודשים, אבל אז שוב, פינוי נוסף, ורק ב-2019
מסתיים הסיפור הזה עם הוועדה לרישום ראשון, נכנסות לכאן משפחות, ועד היום בעצם המבנה הזה הוא מחולק לשניים. יש פה את החלק הזה שיש כאן משפחות יהודיות, וכאן גרה עוד משפחה ערבית, אותה משפחה שלא מכרה את הנכס שלה. ויש גם, הרמנו פה אחלה של פרגולה למעלה עם תצפית מטורפת, עושים פה גם אירועים מדי פעם. ואנחנו נסתפק בזה, יש עוד כמה דברים, אבל אנחנו כבר זמננו קצר, אפילו בלי שאלות, אנחנו מיד ממשיכים, כי יש לנו עוד תוכנית. אני מסביר מה אנחנו עושים. אתם כולכם אמורים להיות מחוברים לקבוצת הוואטסאפ. עדי, אני מקווה שכבר שלחה, ואם לא, אז היא שולחת עכשיו, קודם כל קישור בווייז, לבית השלום. בלי קשר לקישור, אני רגע מסביר. אנחנו יוצאים לכיוון קריית ארבע, בסדר? יוצאים כאן עם הכביש הזה, אתם רואים פה את הכביש, אי אפשר להתבלבל, פונים פה ימינה, והכביש כבר מטייל אתכם לכיוון הקריה. בשלב מסוים, מצד שמאל, יש מבנה שקוראים לו בית השלום. אפשר לחנות, יש שם תפילין חברון. תפילין חברון, אגב, המנהל שם של תפילין חברון. תפילין חברון כחונים. הוא אהב שקול, יאללה. בקיצור, מגיעים שם לתפילין חברון. תפילין חברון יש שם לאורך הכביש. אפשר לחנות לאורך הכביש, גם ליד תפילין חברון, גם מהצד השני. ומי שאין לו מקום, יכול גם להמשיך עוד טיפה, ואז יש פנייה שמאלה. ואז גם יש שם, אפשר לחנות, יש שם חנייה, ויש שם גם לכל שביל הגישה אל המבנה, אפשר לחנות שם על הצד. ממשיכים בסיורנו. אנחנו עומדים פה בצל, אבל זה אחלה שיש כאן את הזכוכיות הללו, כן? כי אפשר לראות מעבר להן את הנוף. ולפני שנפתח בסיפור של בית השלום, אני אתן כהקדמה וכרקע כמה דברים. אנחנו רואים מולנו, כן, את קריית ארבע, אתם רואים כאן את הבתים, אפשר לראות גם את ישיבת ניר, כן, איפה שכל הבנייה המדורגת הזאת. ניר, ישיבת ניר, נמצאת כאן בתוך קריית ארבע. קריית ארבע זה יישוב יהודי מוקף בגדר, לפי הספר האחרון שנעשה בגיריה, יש שם 8,023 תושבים, זה ממש עדכני מהחודשים האחרונים. ומשמאל, אתם יכולים לראות, או מימין, אתם יכולים לראות את שתי הדבשת של הגמל, שם זה שכונה שקוראים לה ג'בל ג'ואר, ואנחנו בתוך חברון. עכשיו, וגם ג'בל ג'ואר, כן, זה חלק מחברון. בתנ"ך קריית ארבע וחברון זה אותו המקום. היום, בשפה היומיומית, אנחנו מבדילים בין היישוב הסגור קריית ארבע לבין העיר חברון. כל ערב שבת, יהודים מקריית ארבע רוצים לבוא להתפלל במערת המכפלה. אז מי שיסתכל, אני מצביע עכשיו לכיוון ציר. יש שם פילבוקס כזה, וליד הפילבוקס יש ציר, יש כביש. פחות או יותר בקצה של קריית ארבע יש שער, יש שם פשפש. דרך הפשפש יורדים אל הכביש, ומהכביש אפשר להמשיך למערת המכפלה ולחזור. וככה קורה כבר שנים, כל ערב שבת. כיוון בסיפור שאותו אני מספר, המדרגות עדיין לא קיימות. עוד מעט נדבר על המדרגות. וכל ערב שבת ככה זה קורה. לכן לציר הזה, שיהודים בו עוברים כדי להתפלל במערה ולחזור, קוראים ציר המתפללים. ובשנת 2002, תשס"ג, באמצע חודש נובמבר, בתאריך י"א בכסלו, שבת פרשת ויצא, התרחש כאן קרב שארך 4 שעות. קרב שהשתתפו בו 70 לוחמים, 40 לוחמי מג"ב וצה"ל ועוד 30 מאנשי כיתת הכוננות של קריית ארבע. בקרב הזה נהרגו 12 איש, נפצעו עוד כ-18 איש, השתתפו בו 22 אמבולנסים, מעל ל-30 רופאים ופרמדיקים, היה שם 5 תאג"דים, עוד 4 מסוקי פינוי ועוד 5 מסוקי קרב. הקרב היחיד מאז קום המדינה שבו, הראשון מאז קום המדינה, שבו אזרחים מקבלים צל"ש הרמטכ"ל. זהו הקרב על סמטת הגבורה. בקרב הזה גם נהרגה גם אחת דרור ויינברג, שהזכרנו אותו כמה פעמים, ורק אני אגיד כמה דברים בקיצור. תראו, המחבלים שעשו את הקרב, שבעצם הובילו אל הקרב הזה, היו 3 מחבלים מהג'יהאד האיסלאמי, שאומנו בלבנון, והתוכנית שלהם הייתה כזו. חודש לפני הקרב, הם הגיעו כאן לג'בל ג'ואר, 2 נכנסו לתוך איזושהי סמטה שסמוכה אל הציר, ומחבל שלישי עמד על אחד הגגות כשהוא אוחז במשקפת. עכשיו, 2 שהיו שם בסמטה ליד הציר, פחות או יותר מול הפילבוקס, נגיד בערך, אז הם עשו עניין כזה. בזמן שהמתפללים עוברים לאורך הציר, יש חיילים שמאבטחים אותם.
שני המחבלים שחיכו שם בסמטה נתנו צרור. הצרור שפשף את הרגל של מישהו שקוראים לו אליעזר אודריג, ואז כל החיילים שפרוסים לאורך הציר עוזבים את העמדות שלהם והולכים לראות מאיפה ירו את הצרור. המחבל השלישי במשקפת קולט את העניין ועושה אחד ועוד אחד. כל מה שאני צריך עכשיו זה לעשות איזה פעם נוספת, רק הפעם שכל החיילים רצים, אני אכנס דרך השאר ועשה פיגוע בקריית ארבע. אז עברו כמה שבועות, ואז מגיע אותה שבת פרשת ויצא, והמחבלים הפעם הולכים לממש את זממה. שני מחבלים נמצאים בתוך הסמטה, עוד מחבל שלישי נמצא הפעם לא על גג, אלא הוא נמצא ממש בסמוך לשער, מתחבא מאחורי איזושהי טרסה, הוא לבוש בבגדי שבת. כשהתוכנית ברורה, שני המחבלים ימשכו אליהם את האש, והמחבל השלישי, כשהוא לבוש בבגדי שבת, ייכנס אל קריית ארבע דרך השער הנטוש, ויעשה פיגוע על שולחן השבת של אחד מתושבי קריית ארבע. עכשיו, באותו זמן החיילים ששומרים כאן, זה גם חיילים של מג"ב, גם חיילי נח"ל, הם היו פרוסים פה בכמה וכמה עמדות, והיו גם שני פטרולים. פטרול רגלי, שהיו בו ארבעה לוחמי נח"ל, ועוד פטרול רכוב, שנקרא ג'יפ 751 של מג"ב. והם מסתובבים בין המקומות. בשעה 6:40 פחות או יותר, המחבלים מתפקמים. בשעה 6:55, גם הג'יפ 751 של מג"ב, הפטרול הרכוב, וגם ארבעת לוחמי הנח"ל, נמצאים בתוך הסמטה שסמוכה אל הציר. בקיצור, בשעה 7, מכריזים בקשר, גמר הכוננות מתפללים. זהו, המתפלל האחרון כבר התפלל במערת המכפלה, חזר אל הקריה, ואפשר, כל החיילים יכולים להתקפל, אין יותר על דין לשמור. אז ארבעת לוחמי הנחל, שהיו בתוך הסמטה, קצה איתן פוסטה ומרקוס, מתחילים ללכת, כשממש 2-3 מטרים מאחוריהם נמצאים המחבלים. המחבלים פותחים באש, קוסטה חוטף כדור במפצע ונופל, מרקוס חוטף כדור בכתף, איתן וקץ, כל אחד מצליח להתחבא באיזה נישה, הם מצליחים גם לאסוף את קוסטה אליהם, מרקוס נותר על הסמטה כשהוא חסר אונים. הג'יפ שהיה בפנים בתוך הסמטה נוסע במהירות, עוצר כמה רגעים ליד דוד מרקוס, ממשיך הלאה, ולמעשה המחשבה הייתה שהוא אסף אותו, אבל מרקוס עדיין נותר שם. אף אחד עוד לא יודע מה קורה בשלב הזה. בשעה 7:07 מגיע לכאן סמיך. סמיך הוא היה המפקד ברמת הפלוגה של הגזרה. מ"פ לא היה באותה השבת, הוא היה החליף אותו בתור קצין אג"ם, הוא לצורך העניין המ"פ. הוא מגיע בשעה 7:07 בערב. הוא נכנס פנימה עם הג'יפ שלו, הוא רואה את מרקוס השוכב, מכניס אותו לתוך הג'יפ, עושה איזה סיבוב, ואז אחד המחבלים פותח את הדלת של הג'יפ מאחור, מתחיל לראות לבפנים, תומר נובה קשר נהרג, מרקוס נהרג, סמיך, הכדורים עברו דרך המשענת, פגעו לו בגב, הוא נפצע קשה, מספיק להרים את מכשיר הקשר, לעלות מול המפקד, ניצב משנה סייח אזי, שנמצא באותו זמן בשפרעם, וסייח אזי אומר לו, אל תדאג אני מגיע, והוא עוד יגיע ויספיק להשתתף בקרב, אחר כך הוא עולה מול אריק הקמבץ, מי שהיה לצורך העניין מפקד ברמת הגדוד, אריק שואל אותו, סמיך איפה אתה? אבל סמיך לא מספיק לענות, כיוון שאחד המחבלים הכניס לבפנים רימון, וסמיך כבר לא בחיים. הרכב שלו נותר בתוך הסמטה, האורות של הרכב מכוונים כלפי הכניסה, זה אומר שכל מי שמעכשיו ייכנס לסמטה, הוא יהיה מסונדר. השעה 7:09 קורים שני דברים. אחד, מגיע אריק הקמבץ. הוא נכנס ביחד עם הקשר שלו, ישעיהו דודוב, נכנסים לתוך הסמטה, הוא רואה את הג'יפ המסנבר, והוא קורז, סמיך, תענה, סמיך, מה קורה? סמיך לא עונה, כי סמיך לא בחיים. הם פורקים מהג'יפ, ואז ישעיהו דודוב בבקשה, ביחד עם אריק מתקרבים, הם רואים את השמשה של סמיך כולה לבנה. שמשה לבנה ברכב ממוגן ירי, זה אומר שירו, אם ירו יש פה מחבלים. ואכן המחבלים מיד פותחים באש, ושניהם נפצעים, גם אריק, גם ישעיהו דודוב, מקפלים לאחור. ושימו לב, אין מפקד ברמת הפלוגה, ועכשיו גם אין מפקד ברמת הגדוד. בינתיים, במקביל באותו הזמן, אנשי כיתת הכוננות של קריית ארבע, אני מדבר על איזה 30 איש, יש כמה כיתות, כולם מתכנסים ליד השער שם למטה, כי אנחנו מדברים על 2002, תקופת האינתיפאדה, ברור שיהיה פיגוע, השאלה היא רק מתי. והמחבל השלישי, זה שהסתתר מאחורי טרסה, פשוט עושה טעות חייו. הוא מתרומם, ואז בבת אחת 30 אנשים יורים עליו, מצאו את הגופה שלו ב-3 לפנות בוקר, עוד לפני שהוא נהרג מהכדורים, הוא נהרג מנתזים של הסלעים מסביב, מרוב שירו עליו. היו שם חבר'ה עם מגים אפילו. אבל הסיפור לא מסתיים. אין מפקד ברמת פלוגה, אין מפקד ברמת גדוד. בשעה 7:25 מגיע לכאן דרור ויינברג, מפקד החטיבה, כן? מפקד מח"ט חברון, הזכרנו אותו כבר כמה פעמים. כשדרור מגיע, אז בהתחלה הוא לא מבין בדיוק איפה מדובר. כשהוא מגיע לנקודה, הוא מבין שני דברים. אחד,
אין מפקדים בשטח. זה אומר שעכשיו דגור, מפקד החטיבה, הוא הופך להיות החייל הפשוט. והדבר השני, לרוב באותם פיגועים של ימי האינטיפאדה, המחבלים היו יורים ובורחים. דגור בראש שלו כנראה מבין שהוא נכנס למרדף. הוא פורק מהרכב ביחד עם הקשר שלו עדי, החולצה של עדי הקשר נתפסת ברכב, הוא לא מצליח לצאת, דרור מתקדם לבדו, כעבור 30 מטר, חוטף כדור בודד מהאגף ויחולץ, כעבור דקות אחדות ייקבע מותו, וככה גם אין מפקד, לא רק ברמת הפלוגה ולא רק ברמת הגדוד, עכשיו גם אין מפקד ברמת החטיבה. ובאותו הזמן שהצבא בעצם כבר לא מתפקד, כאן תתחיל הגבורה האזרחית. יש כאן אנשי כיתת כוננות, בשעה 7:40, אליהו ליבמן, כן, הקב"ט של חברון, לוקח את הרכב שלו, לנדרובר לבנה, ממוגנת ירי, נכנס לבפנים עם מכשיר קשר ביד. הוא בעצם יהיה הראשון שידווח מה קורה בפנים. והוא מדווח, אני רואה את המחבלים, המחבלים מתקרבים, לא רואה את המחבלים מטווח אפס, המחבלים יורים, בגלל שהרכב היה ממוגן ירי, אליהו נותר בחיים, מסתובב לאחור, אחרי שהוא מבין מה קורה. אגב, מי שעוד נכנסים, זה, כן, שכחתי להזכיר לפני כן, זה יצחק בואניש. יצחק בואניש, הוא היה מנהל מחלקת הביטחון של קריית ארבע. הוא לוקח איתו עוד לפני כן, זה שכחתי להזכיר, שישה מאנשי כיתת הכוננות, שבעצם מסתדרים באחוריו בשני טורים. בנוסף אליהם, ג'יפ 751 של מג"ב, ההוא שבהתחלה עזב, מצטרף אליהם. הם נכנסים פנימה. בואניש מנפץ את הפנסים המסנברים של הג'יפ שעוד, כן, של סמיך. ואז נפתחת עליהם אש. חמישה נהרגים במקום, עוד שניים פצועים קשה, עוד שלושה פצועים בינוני עד קל, אירוע מאוד מאוד קשה. עכשיו כולם שומעים מאחור את העיריות והעניינים, בטוחים שיצחק בואניש שם מחסל את כולם. יצחק בואניש היה שם דבר בקריה, חוזר בעל תשובה מצרפת, מפקד פיקוד, אלוף פיקוד המרכז היה פעם בשבוע, מתקשר להתייעץ איתו בענייני התיישבות. הוא עצמו היה בוגר סיירת, אלפיניסט, יהודי מאוד מיוחד, וכולם היו בטוחים שהוא מסדר את העניינים. אבל יצחק בואניש לא חוזר, הוא אחד מאותם חמישה הרוגים. אז, דילגתי על זה, פשוט אליהו ליבמן מגיע, קולט מה קורה, חוזר לאחור, ומתחילים פשוט לעשות מבצע של חילוץ. כל פעם להיכנס פנימה ולחלץ את ההרוגים והפצועים שנמצאים בתוך הסמטה. הייתה שם איזושהי נישה, שלהם כל פעם הם היו מחלצים. בשלב מסוים אליהו ליבמן אומר, תקשיבו טוב, מחבלים לא מפסיקים לראות. אני עכשיו מוריד את הווסט, מוריד את החולצה, אני רץ קדימה, כשאני ארוץ, המחבלים יגעו עליי. כשהמחבלים יראו עליי, אתם תראו איפה המחבלים, תראו עליהם חזרה. הוא שואל מי איתי, ואז עוד לפני שמישהו מספיק לענות, הוא רץ קדימה. הוא לא נהרג, מצד שני גם המחבלים לא נהרגו, וממשיכים באותו חילוץ פצועים, שממשיך עוד זמן רב, פחות או יותר עד השעה 8:20. בשעה 9:07, מכניסים לבפנים שני נגמשים, באחד הנגמשים סגן דני כהן, הוא מזהה את אחד המחבלים, הוא מוציא את הראש מטעם המפקד, ומיד חוטף כדור ונהרג גם הוא. באותו הזמן מתחילים לזרום לכאן עוד ועוד אנשים. סייח עזי מספיק להגיע לפה משפרעם. עוד המג"ד של הנחל, גם הוא מגיע לכאן. מגיע לכאן בין היתר גם עקיבא ברון, מ"פ מאלון שבות, שלפני כן הוא תפס את הגזרה, אמרו לו תתחיל להתכונן, יש איזה אירוע, הוא בלי לשאול שאלות מגיע. ואז הם אמרו, עקיבא אמר את זה וגם אחר, במקום כל פעם להיכנס לתוך הסמטה ולחטוף אש, בוא נעשה מה שנקרא איגוף. ובשעה 10 פחות או יותר הם יוצאים אל האיגוף הזה. במהלך האיגוף אחד המחבלים כבר נהרג על ידי אחד הנגמשים, האיגוף היה איגוף ימני, אחד הנגמשים הצליח לחסל מחבל אחד, מחבל שני, עקיבא ברון זורק לעבור רימון, המחבל נפצע, הוא יושב על מרפסת בתוך שלולית של דם, מכוון את הנשק, ואז בשלב מסוים, תוך כדי העיקוף, סייח עזי, דרוזי משפרעם, מסתכל שמאלה, הוא רואה את המחבל, המחבל רואה אותו, וכל השאלה היא, מי יורה ראשון? הם יורים אחד על השני, הכדורים של המחבל עוברים, פוגעים בידיים של סייח, שלושה כדורים, מעיפים לו את הקסדה מהראש, בלי לפגוע לו בראש. ומצד שני, סייח עזי, המחבל עצמו, נהרג. שעה 11 סריקות אחרונות, ואחרי 4 שעות של קרב, שקט. הקרב הזה מסתיים עם 12 הרוגים. אותם אנשים מכיתת הכוננות, כמובן גם יחוילו, כן, עוד באותו ערב, חלקם קבורים בהר הרצל. קרב מאוד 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 קשה, 2002, תף לסן הקרימל. וכולו משלושה מחבלים. אני הבנתי שחבלים מרתף, חצי מרתף כזה. הם כל הזמן זזו בין כמה נקודות בקרב הסמטה. יש הרבה מאוד סיפורי גבורה מהקרב הזה, אבל מה שמדהים,
שבשנה האחרונה גם יש סיפורי גבורה לא רק של דור הלוחמים שלחמו כאן, אלא גם של דור הבנים, כן? הבן של אליהו אליקים, שחילץ שם במסיבת הנובה, בהתחלה המחשבה הייתה שהוא נחטף, והוא למעשה היה הרוג. גם הבן של יצחק גואניש נפצע באותו גם, בימים הראשונים כן, של הכניסה לעזה. בנוסף לכך, גם אורי ויינברג, הבן של דרור, כן, שנהרג, גם הוא נפצע. גם יוחאי דוחן, כן, הבן של אלכס דוחן, גם פה, אז גם הוא נהרג, הוא נהרג עכשיו במלחמת חרבות ברזל. הקשר הזה בין אבות לבנים הוא מאוד משמעותי, כן, פה בקריה ופה בחברון, לאורך כל הדורות וגם בעניין הזה. את כל הסיפור הזה רואה שומע בטלוויזיה בחדשות מוריס אברהם, יהודי מהקהילה החלבית בארצות הברית. כבר זמן מאוד קצר לפני כן הוא טייל פה בחברון, כבר דיברו איתו על כל הסיפור של רכישת בתים, והוא כבר התחיל לקדם רכישה של בית. אבל כשהוא שומע פה את הסיפור הזה, הוא אומר, כנגד אובדן החיים שהיה כאן, אני רוצה להוסיף חיים. כמה סך הכל? העניין הזה 12 הרוגים, ואנחנו עכשיו נעלה למפלס יותר גבוה של הבית הזה, ושם נספר את סיפור הקניין, כן, של הבית. רגע, תבואו אחריי, תבואו אחריי, שלא יתנו לדבר. מה עוד יכול להיות? ככה עד לפני כמה שנים המבנה הזה היה אמור להיות סוג של מרכז מסחרי כזה, כן, קטן, בין קריית ארבע לבין חברון. הבעלים של המתחם הזה היה ערבי בשם רג'בי. רג'בי זו אחת החמולות הגדולות כאן בחברון, חמאסניק כזה, לא כל כך אוהב יהודים. ואנחנו שמנו את העיניים על המבנה הזה לרכוש אותו בעזרת הכסף שיביא מוריס אברהם. כדי לרכוש את המבנה הזה נעזרנו בסוג של מתווך בשם איוב. איוב היה מישהו שהרשות הפלסטינית התאמרה בו מגיל צעיר. הוא גם רצה לוקחת תחושות נקמה והחליט שהוא חובר אלינו. אנחנו מגיל צעיר עזרנו לו ופינקנו אותו וקנינו לו מתנות והיינו לו סוג של אבא ואמא, והוא ככה מה שנקרא משתף איתנו פעולה. כשהרעיון הוא שהוא איוב ירכוש כאן את המבנה, יקים פה איזה סוג של משרדים, יציג את עצמו גם כשונא יהודים וכו' וכו', ומאוחר יותר, כן, הוא כמובן יעביר את המבנה הזה עבורנו. זו הייתה התוכנית. רג'בי ואיוב צריכים עכשיו להיפגש, והמעבר של הכספים צריך להיעשות. לצורך העניין הזה אנחנו משתמשים כמובן שוב במצלמות נסתרות שמוצפנות בתוך כל מיני חפצים, ואנחנו שולחים את איוב להיפגש עם רג'בי בשכונת אל עזריה, אצל שייח בשם השייח פרון, לטובת העברה של הכספים. אז איוב מגיע לשם וממקם ככה את התיק עם המצלמה הנסתרת במיקום שאותו הוא חשב יכוון לכיסא שבו רג'בי והשייח התיישבו, ומתחילים לעשות את העברה של הכספים. השייח פרון מחייך שם מאוזן לאוזן, הוא יודע שגם הוא יקבל קצת בתור מי שנותן את ברכתו לעסקה, והעסקה מתבצעת. רג'בי תכנן לעשות פה מרכז מסחרי, ועכשיו אחרי המחירה הוא בעצם צריך קצת לשנות את האופי של המבנה. ובשלב מסוים הדבר הזה מעורר את החשד של הרשות הפלסטינית, וכיוון שהרשות מתחילה לחשוד, הוא משנה, כיוון שהוא תכנן לעשות פה מרכז מסחרי, ועכשיו איוב רוכש כאן ורוצה לעשות פה משהו אחר, כן, הוא הקימו פה כמה דירות, וקצת איזה סוג של משרדים של עמותה שהוא מקים, וכל מיני דברים כאלה, אז קיצור, הוא מתחיל לשנות פה תוכניות רג'בי, והדבר הזה גורם לחשד, ועם החשד הזה, בעצם הרשות מתחילה לפקוח את עיניה, ואנחנו אומרים, אנחנו רוצים כמה שמהר להיכנס פנימה, כדי שלא ייכנסו לכאן משפחות ערביות או דבר אחר. ולכן ב-2007 אנחנו מבצעים לכאן כניסה, אומרים זה שלנו, אנחנו קנינו. רג'בי כמובן מכחיש, לא מכרתי, לא שום דבר. ולמעשה מה שמוחלט בבית המשפט זה שאנחנו, היהודים שגרים פה, נכנסות לפה 10 משפחות, לא יכולים לעשות לא שיפוץ, לא שום דבר, עד שיתברר האם באמת המבנה הזה נקנה או לא נקנה. עכשיו תבינו שזה לא היה ככה, היה פה פשוט, כן, אתר בנייה, כל מבטון, כל החוטים משתלשלים פה, זה לא היה מבנה נורמלי, ועשר משפחות גרות כאן תקופה לא קצרה, ממש במסירות נפש, כשאי אפשר
פשוט לגוע פה בכלום. אין זגוגיות בחלונות. היו פה ילדים, כן? ילדים קטנים, תינוקות, ופשוט מתחו ניילונים ככה על החלונות כדי שלא ייכנס רוח, והיה צריך להביא לפה שירותים כימיים, וכולם חיים במטבח משותף. יש שם קצת תמונות, עוד מעט נעבור שם נראה, ובאמת מסירות מאוד גדולה. ב-2008 אהוד ברק היה אז שר הביטחון, ומחליט לפנות את המשפחות. היה כאן פינוי שגם עורר הרבה מאוד ככה עדים בתקשורת. ולאחר מכן נכנסים לעוד עניין משפטי, ובזמן המשפט, בית המשפט בהתחלה לא היה לטובתנו, עד שאנחנו מביאים את הסרט מתוך המצלמה הנסתרת, שבה רואים את העברה של הכספים, ואת השייח' פארון מחייך מאוזן לאוזן. אז מביאים את השייח' פארון לבית המשפט, עוד לפני שהקרינו בפניו את הסרט, אז ראו כזה תמונה מוקפת כזאת של תחילת הסרט, ורואים שם את השייח' פארון, כן? אז שואלים אותו מי זה, הוא אומר, זה נראה לי זה אני. ואז כל השופטים שם התפוצצו מצחוק, קיצור, הכל התהפך לטובתנו, ולמעשה מאז בית המשפט אישר, לא אכל להוציא אותנו בלי כלום, אז הוא אמר שכמה הקבלות לא תקינות וצריך לשלם עוד קצת, ובקיצור משלמים מה שצריך. ב-2014 נכנסות לכאן שלוש משפחות שיהיו פה בקומה התחתונה. אבל שר הביטחון עדיין יכול לא לחתום על היתר עסקה? ניתן היתר עסקה, עכשיו הגענו לשלב של היתר עסקה, ניתן היתר העסקה, זה כבר בתקופה של בוגי, כן? אנחנו מדברים על 2014, ניתן היתר העסקה, בוגי היה שר הביטחון, מלאכי לוינגר היה אז ראש המועצה, ככה לחץ עליו, וההיתר ניתן. מרג'בי הזה? מרג'בי והעביר לנו, ואז הוא ברח לירדן, אגב. ויש? היו מסמכים שאתם קניתם מהיוב? כן, כל המסמכים נעשו. היוב ברח לידן. רג'בי שילם המון כסף והוא נותר במעמדו, לא השליחו אותו לכלא. ואחרי 2014 יש פה שלוש משפחות, ניתן היתר עסקה, אבל אז היה צריך עוד לסדר עניינים כספיים כדי להכניס את המקום הזה לשיפוצים. ופחות או יותר בקורונה מתחילים פה שיפוצים נרחבים, מכשירים את המקום הזה ממש כשכונה שעומדת בפני עצמה. יש כאן ממש 14 משפחות שחיות כאן, 14 משפחות שחיות כאן ומוסיפות חיים ממש במקום שבו היה, כן, אובדן של חיים. 14 משפחות, והם שייכות, כן, הם ממש על התפר, כן, בקטע בחברון, הם שייכות למסדרות, כן, כחלק מחברון, או כחלק מקריית ארבע. ומה שמדהים הוא לא ציינתי את זה מקודם, היינו מקודם בבית המכפלה, יש כאן הרבה מאוד, נגיד בית רחל ולאה, הוא ממש על הדרך ליד מערת המכפלה, כולם גם ככה עוברים שם. אבל למשל, כשרכשנו את בית המכפלה, אז פתאום, במקום שיהודים לא כל כך היו מסתובבים, יש שם דשא, וילדים משחקים, והחיילים עוברים עכשיו במדסים שם ליד. כלומר, כשאתה רוכש פה בית, זה לא רק בית, זה מתחם שלם. וככה גם עם בית השלום, כן? עכשיו הרבה יותר מסתובבים, וביותר ביותר בנעימות הולכים במקום הזה. וברגע שכאן בית השלום, אז לפני ממש שנתיים, אולי כבר פחות, אני מבלבלים לי התאריכים, רכשנו כאן עוד בית למטה, בית התקומה. ואפשר לומר שממש ב3-4 שנים האחרונות, יש כאן ממש שינוי תפיסתי. גם הערבים פה מהסביבה מבינים שיש דבר כזה למכור בתים ליהודים, וגם אתה יכול להישאר בחיים אחר כך, וגם הממשלה כבר, כן, יותר, וגם הצבא, כן, יותר מבינים ומקבלים את הסיטואציה הזאת. והנה, רק בארבע שנים האחרונות, כן, יש לנו גם את בית החירות, גם את בית התקומה, גם הכניסה לבית המכפלה, הכל בבת אחת, ויש פה ממש שינוי תודעתי של כל הסיפור הזה של רכישת בתים מערבים. יש כאן למעלה אחלה של תצפית, אבל היא פשוט נורא חשופה, אז אנחנו נראה לי כבר נדלג עליה. עכשיו תראו, אנחנו הגענו לשעה אחת, שזה אמורה להיות שעת הסיום. אבל, מי שרוצה, מוזמן להמשיך איתי לבית התקומה, שזה בית חדש, אז אני אמשיך לשם. מי שלא, כן, אנחנו נלך לשם ברגל, זה הליכה קצרה. מי שלא, אז אנחנו ניפרד, וכיוון שיש כאלה שיעזבו אותנו אולי, מוזמנים כמובן כולם להישאר, אז אני רק אגיד כמה דברים אחרונים. האחד, אז קודם כל, כל הכבוד לכל מי שהשתתף, יומיים של סיור, כן, וגם מי שהגיע ליום אחד, אז זה בהחלט יישר כוח לכולם. לא פשוט בחום הזה, כן, וגם, כן, גם, כן. אני רק אגיד, זה לא האירוע היחיד שלנו, יש לנו הרבה מאוד סיורים במהלך השנה, גם יש הרבה סיורים במסגרת עמיתים לטיולים, וגם במסגרת מדרשת חברון. ב-8 לאוגוסט, ד' באב, כנס מחקרי חברון ויהודה,
הכנס שבו משתתפים גרשון בר כוכבא ונועם ארנון, ובחלק מהשנים גם ארי הרצה, השנה אולי, אולי לא, זה עוד לא סגור, ועוד מרצים נוספים, עם כל החידושים, גרשון, אמרתי את זה אתמול, הולך להטיל השנה פצצה, ממש פצצה, תהיו מוכנים, מי שיגיע ירוויח, כנס בקריית ארבע, כנס מרתק, אני אשלח בקבוצות את הפרסום, זה במסגן, וניפגש בשבילים, כמו שאומרים. אפשר, יש לכם משהו של עמיתים הטיולי או משהו? אני מזמין, יש לי חברה מנצרת, משפחה מצויה, שבו יש מזמין את זה. אז נדבר, נדבר. אני יכול להביא מייק, שתבין. תסביר לי מה אתה... תודה רבה, עכשיו. זה תוך כדי שליחות?